يلا اتفضل. لا تعال سلام سكوم. ايوه קודמות. הקבוצה אברוס הקוסם הצליח למצוא את חדר הזהב לאחר הרבה זמן. כשהוא ירד למטה הוא זיהה שטן עם זקן גדול ונשק מחריד מנוטף דם. אברוס החליט לעשות סובב וברח, יצא מהשטן והודיע לחברי הקבוצה, היי, יש פה שטן, בואו כבר. זה הסתערות אלפית. חברי הקבוצה עשו הליכה למקום מסוים, לקחו את כתוב לי בפתקים את שמו, את הגרן סיבילר טריזבן למיל, משהו עם אל, יחד איתם, בסבב של שיגורים חוזרי הפסקה של הלוך חזור, אל תוך חדר האוצר, יחד עם אסביל רוזנר, הבלק וייפר, שמאוד הופתעה לראות שם את הגרן סיבילר מופיע אחרי שהיא לבשה את השריון שלה. מידנייט בזמן הזה הצליחה להגיע דרך... אני לא חושב שהיא ציפתה שהוא פשוט יופיע שם עכשיו, כשעוד לא סיימתם. מיד אחרי שזימנו אותה הלוך חזור, מאוד מפתיע. ומידנייט נתקעה מחוץ לחדר האוצר, בצד השני של הדלת שאנחנו צריכים לרסק, או לפתוח בצורה חכמה, כדי לצאת מחדר האוצר ולהוביל את הגרן סיבילר אל האחוזה עצמה כדי שידע איפה הוא נמצא. בזמן שחלק מחברי הקבוצה, או יותר נכון רק חלק אחד מכל חברי הקבוצה, רוצים להרוג את השטן. זו רק הדמות שלי דרך אגב שזו שיר, ובגלל שאני עושה את הסיכום מותר לי לומר דברים כאלה. מישהו אחר יכול לעשות את הסיכום אם אתם רוצים. ומידנייט שומר את מידנייט ואמר לה, היי, את לא אמורה להיות פה. וזהו, עכשיו המשפחה והילדים מתקרבים. אני בכלל מסיפור אחר. כן, כן. וחשוב לזכור, למידנייט נשאר צעצוע אחד בתוך השק זה שלה. למה? היא זרקה שניים. Bag of tricks. מתי היא זרקה שלישי? היא זרקה טייגר ועין. סמור. למה היא זרקה סמור? זה מה שיצא. כי זה מה שיצא. לא תזרוק סמור. מה הבעיה שלך עם סמורים? תפסיקו לזרוק סמורים, זה התעללות בבעלי חיים. איראן, תתחיל בבקשה. רגע, אתה אומר לי שאתה גזעני כלפי סמורים? כן, הוא גזעני. אתה מסמר אוזניך? לא אוזניך. מה? רגע. אני עוד שנייה מסמר אותך לקיר. אוקיי. אז אני סיימתי לשלוח את כל ההתראות, ואני חושב שאפשר להתחיל. אז, בואו כולכם, לא כולם התחברו. מי שלא התחבר שירים את היד. אלון! אלון אתה יכול להוריד. אלה. אלה עם אלם, שזה עובד יופי, זה סוג של אליטרציה. אני... שנייה, בינתיים כן, תשלטי עליי בזמן שאני מסיים להגדיר את זה. אותו מספר כמו פעם קודמת? אני אשלח לך את זה, אני לא בטוח. תשלח גם לי, מדי אז? בטח, אני אשלח לך את הקוד להשתלט עליו. אוקיי, אני אשמח אם תזכירו לי, כי אני במקרה הפעם זכרתי, להסתכל על ה-GM סקרין שלי בתחילת כל משחק, כי שם אני כותב את ההערות שלי. אני חושב שזה בתוך הגדרות התפקיד שלך, אנחנו לא צריכים להזכיר לך את ה-your stuff to do. כן, אבל דברים מסוימים. לפני יומיים ביקשתי ממישהו, תזכיר לי להוסיף 200 hit points למפלצת שלי, והוא לא הזכיר לי ומאוד כעסתי עליו. אוקיי, אני כן אזכיר שהסצנה האחרונה שהדמויות לא ראו זה את ויקטורו קסלנטר עולה לקומה העליונה, שם הוא מוצא את עמליה בוכה, והוא אומר לה שהגיע הזמן להתחיל את השלב הבא, והיא יורדת למטה בזמן שהוא מסתכל לתוך החדר בעליית גג, משם בוקעות צרחות אימה לכמה שניות לפני שהוא סוגר את זה, ואז נהיה שקט. ואנחנו מתחילים את המפגש של היום. למה אני לא שומע מוזיקה? אוקיי, אני כן אגיד סידרת את המוזיקה. זהו, אני כן אגיד שלא הצלחתי למצוא מה הבעיה, ונראה לי שכרגע כל הפלייליסטינג נשבר לגמרי, הכל נדפק פה.
אני אנסה רגע reload application, אולי זה יעזור. עשינו את זה גם פעם קודמת, לא? כן, אני ניסיתי למצוא מה הבעיה, אם תסתכלו על הצ'אט תראו, הרסתי כמה קרבות. מספר בבקשה. אוקיי, הפעלתי את הסצנה. או, שומעים משהו? בתקווה זה לא יישבר, אם זה שבר אני פשוט אוותר על זה ונבדוק אחר כך. אז יש לי בעיות עם ה... מוזר. זה נראה כאילו יש לי בעיות שידור, אבל זה מותר. אוקיי, אז הדבר הבא שאנחנו רואים זה את מלודי. מה מלודי עושה על הענף של העץ? יושבת שם מחכה כדי ששיר תוכל מדי פעם לשאול אותה מה קורה ולהסתכל דרכה. היא לא באמת אינטליגנטית כדי להסביר. אז מלודי היא הטלף עדיין, נכון? נכון. רגע. שנייה, אני חייב... היא הפוכה על העץ בין העלים, מסתכלת לאיראן. שפמיליארס לא אינטליגנטים? זה מה שאתה אומר רגע, שפמיליארס לא אינטליגנטים? על פי הגדרת הלחש, כן, אברוס יכול להסביר לך, שיר לא, שיר היא סורסר שלא מבינה שום דבר בקסם, אברוס הוא קוסם שמבין הרבה. פמיליאר הוא לא בהכרח אינטליגנטי, אבל... אבל... we give it some breaks. אגב, אתה יודע, הוא לא אומר שפמיליארס לא אינטליגנטים, הוא רק אומר שמידנייט לא אינטליגנטית. זה לא משליח על כל השום. אלה לא המילים שאמרתי, אבל אוקיי. אז אנחנו, אבל מלודי כן עטלף ויש לה שמיעה טובה. אז אנחנו, מנקודת מבט שלה... היא מסתתרת בין העלים. כן, רואים אותה ככה תפוסה עם הציפורניים שלה לענף, תלויה משם, מכוסה, מסתכלת, ואנחנו עושים רגע סיבוב, מסתכלים על מה היא מסתכלת, על כל הגן של הווילה. ואנחנו רואים קבוצה של משרתים יוצאת מהווילה ומתחילה לגשת לאנשים, אחד הולך לקבוצה אחת ואז לקבוצה שנייה ואז ככה מתפזרים, כל אחד מגיע לכמה קבוצות ומדבר איתם, ואז אנחנו רואים קבוצות של אנשים נכנסות לתוך הווילה עד שאחד מהם נכנס לטווח קשב של מלודי ושומעים את אחד המשרתים אומר הגבירה מזמינה את כולם לארוחת הערב, למי שעוד לא יצא לו לטעום, המטעמים מתחלפים והאירועים התחילו בקרוב. אני חייב להגיד משהו שנייה לפני. בצנה הקודמת, האחרונה כביכול של המשחק הקודם, היה את החלק שהיא בוכה וזה, ואני אמרתי אולי אנחנו שופטים אותם לסתם יותר, ואז באה הצלע השנייה וגם, נופ! שאני שופט אותם, אני תמיד שופט אותם, אוקיי? ברגע שהם מצילים רוב הסיכויים שהם סטניסטים, והם מוכרים. אני למען האמת מקווה שאף אחד לא קרא את דרגון הייסט עד הסוף, כי החלק של הקסלנטר זה הכי מעניין. אני לא שומע כלום בפלייליסט ואני לא יכול להגביר או להנמיך את זה אצלי, אז אני לא יודע למה. התו שלך של המשחק אולי בקרום נעול. יכול להיות. יכול להיות שעשית מיוט טאב. לא, אני לא עשיתי מיוט. פעם קודמת שמעתי מוזיקה. אני כרגע לא יודע מה להגיד לך, כי אני רואה שגם ה-Global Volume Controls לא מגיב לי. אז יכול להיות שהחלשת את זה ועכשיו אתה לא יכול להחליש את זה. לא, לא החלשתי. השארתי את זה על קבוע. לא יודע, מוזר. אולי אני השתקתי לך את זה מרחוק. למען האמת, יכול להיות שאם אתה חולק מחשב, אז זה כרגע משודר לאלה. לא, אני ביטלתי שזה לא ישודר לה. אוקיי. ואני שולט בהגדרות. היא שולטת ב... לא יודע, טוב, לא חשוב. אוקיי, אז אני רוצה להתחיל עם מידנייט. יש שם שומר. שקרב לך... ששמע אותך חורצת בקיר ובא לבדוק מה קורה. היא מסתכלת על הכומר, שמע מה שהוא אמר, תראה, הבטחתי לאבריל להשתדל לא להרוג אף אחד, אז בוא תתעלם שאני פה ותחזור לעשות את מה שאתה עושה, ואתה תוכל לחזור לבת זוג, בן זוג, ילדים, whatever, הבית שלך בסוף היום, ואני לא אשמור את ההבטחה שלי לאבריל שאני אשתדל לא להרוג אף אחד. הוא מסתכל עלייך וחושב על זה לרגע ואז פשוט אומר אני לא יודע מי את...
לא יודעת מי את ומעט, אבל את באה איתי עכשיו. ולפני שאתה קורא עוד לעזרה, תחשוב שהדם שלהם יהיה על המצפון שלך אם אתה קורא להם, אז... הוא בא אלייך, תופס לך ביד, נסה לתפס לך ביד, אומר, אין לי מושג מאיפה הגעת, אבל אורחים אסור להיות במרתף. אני לא אורחת, אני פורצת, אם אתה לא מבדיל ביניהם, זה בעיה רצינית שאתה צריך לבדוק. אוקיי, אני חושב שבתגובה לזה... מידי, הוא תופס את יד שמאל, שולפת סיכת שיער ארוכה מעץ, כזה... אני באמת מנסה לא להרוג אותך. תחזור לנקודת שמירה שלך. בבקשה. רגע. הוא מנסה לתפוס אותך actually grappling and drag you away. אבל הבטחתי. הוא פיתחה. Earth Elemental. אוקיי. It's time for rumble. Who's ready to rumble? Okay, די עם זה. אני אקח את כולם ל-initiative ו... נגלגל initiative? אתם עדיין לא יודעים. אין לי intimidation משהו? לא. לא? לא. לא מפחדים מאיך. למה הוא לא גלגל לי זה אוטומטית? אף אחד לא מפחד ממינאית, זה הגיוני. נכון. 73 סנטים גובה של חצי שתול. אין להם שום סיבה. זהו, אין להם שום סיבה לפחד. מי שאפשר, מי שצריך לפחד מהם זה אבריל, רגנר ושיר. שניים הם משוריינים ולובשים לשקים, ואחת מהם שוב... גם מדע ענקית עם נשק גדול. אני עדיין נבלת. היא שרירית פשוט, אז למה היא ענקית? למרות שהיא גם מדע. כן, בסדר, לא נעלבתי. אתה רוצה להגיד לי שמידנייט היא קאט ברגלר? אוי ואבוי איתך. יוזמה, נכון? כן, אתה אמור לגלגל. אין לי את המגן, אז אני לא אמור לגלגל ביתרון? לא. כל הדברים שלך נמצאים אצלי בתיק. לא. יש לי מקל שהוא בעצם סיכת שיער, ופוקוס מג'יק על הצוואר, מי נהיית התכוננה לזה? מכיוון שהראשון בכל מקרה לא יעשה משהו, אז תרגיש אותי לשחק. היא מסתכלת עליו בתור Earth Elemental, ה-Earth Elemental עושה לו. רגע, דבר ראשון... אופס, לחסתי לכפתור הלא נכון. זה לא אמור להיות פתוח. זה אמור להיות... Earth Elemental. אז אפילו נראה לי קצת דוחף אותו. לא, אני... עם בוצים. ישר, הוא מתחיל בתור בתוכי, לא? לא. אני technically each creature in elemental space make a strength check, save throw or fail the target. כן. מה? יש לי אביליטי, יש למין, ל-Earth Elemental אביליטי לתפוס יצורים בתוך השטח של עצמם. איפה זה כתוב? זה water air, זה water elemental, לא air. כן, אתה בטוח שתכוון... אמרת air elemental או earth elemental? air. air. אוקיי. אז רגע. אז אני צריך, אני צריך אלמנטל אחר. wrong mini. בכלל יש לי פה air elemental? לא. אין לי air elemental, אז תן לי רגע לוודא שהוא מוגדר כמו שצריך. נה. טוב, כן. כן. air elemental. אבל די, אני די אוהב את זה שבשביל להגדיר את זה לוקח לי בערך דקה. זה התמונה של ה-air elemental.
לאר אלמנטל יש ויז'ן. אופס. בטעות טיפסתי את כל מה שעשיתי. טוקנס, אלמנטלס, אר אלמנטל. רנדומייז אימג' ויז'ן 60 פיט. סבבה. ריסורסס כולם יכולים לראות. אפדייט טוקן, אימפורט אר אלמנטל. קח את האר אלמנטל. עכשיו, וויל ווינד זה אקשן. בוא נעיף אותם. נעמוד בתוכם זה לא. אתה מדבר על אר פורם. אוקיי, בסדר, קיבלתי. אם אתה רוצה ממש לקלוע אותם שלא יברח, זה הווטר יואל, שהוא צריך לשחות החוצה ממך. אני רוצה נזק ולעוף משם, אין לי שום כוונה להיכנס לקומבט ארוך. אז טרנק סייב, אם לא... בכל מקרה הוא חוטף 3 ל-8 פלוס 2 לחצי. אז אתה עושה וויל ווין בתוכה? לא. אני מופיע, הוא בתוכי, הוא חוטף נזק. שלח את הפיצ'ר לצ'אט פשוט. כי זה הדבר היחידי שאני רואה שמתייחס רק לזה שאתה קיים, שאתה שם. לא מצליח לשלוח את הפיצ'ר. אני יכול להעתיק אותו. זה תחת הווילווינד, תחת האקשן. זה... חוץ מזה, מותר לך להיכנס למקום של אנשים אחרים ולהישאר שם אם אתה רוצה. כן. אני אכנס לשטח שלו, אז הוא באמת יחטוף. לגרום לו לחטוף, לגלגל את הדק סייב שלו, בכל מקרה, את הסטרינג סייב שלו, יש לי עדיין ארס אלמנט על פועלי. כן. לא, יש לך... הארס אלמנט על הוא הצל של איפה התחלת. רגע, אז מה ווילווין בדיוק עושה? DC 13 Strength Save. Each creature in the elemental space... ערן, תקרא את זה עד הסוף, זה מבלבל. זה מבלבל שאני משתמש בהם. How unfair the target takes 3-8 plus 2, bludgeoning damage and float up 20 feet away from the elemental in a random direction. מה הבעיה? אני... save. strength, או נהדר. הוא לוקח עוד 1d6 נזק, אם הוא פוגע במה. אתה יודע מה, בבקשה תטרגט אותו. אני לא בטוח אם אתה יכול למען האמת. עכשיו כשהוא מתחתיך. איך ככה? אני מנסה. אני מנסה. אני לא מנסה. אני מנסה. ולמען האמת תלחץ על היכולת, כי הוא גם סופר את ה... הוא סופר... לא, זה... תרגלתי את עצמי, רגע. כי הוא סופר את הריצ'ארג' אז... abilities? features? actions? whirlwind. features, זה לא action. זה כן action. זה action, יואל, זה תחת actions. אוקיי. it succeeds. והוא נשאר במקום. אני עושה לו ביי, כזה במין ביי, ונכנס מתחת לקיר שוב לצד השני. אוקיי, יש עוד טאק אוף אופורטיוניטי על זה שאני עושה לו את האזור, אבל I don't care. יואל, כל הכבוד שאתה מביא אותם אלינו. כן, זה בדיוק מה שאנחנו רוצים, שכל האויבים יגיעו אלינו עכשיו. אני אגיד שאין לו למען האמת attack of opportunity, כי כל הקטע הזה של האר אלמנט התוקף אותו היה מבחינתו הפתעה, והוא לא היה מוכן לזה. הוא היה מוכן לגרור cat person משם, לא לדבר כזה. אז אני עובר את הקיר ומגיע לשאר החבר'ה. רוח גדולה מציפה אתכם, כשפשוט מערבולת חיה מתממשת בתוך ה...
החדר הסגור. ואת רואים... חבר'ה, אני חושבת שביטלתי את הפורבידנס אם יש דבר כזה כאן. ובלק וייפר וארווין ודריזמן, כולם ככה נסים ככה להסתיר את הפנים שלהם עם דברים שאולי יעופו לכיוון שלהם. מהר, תחזיקו את שקי הזהב כדי לא לעוף. צידני, תעשי לי רוח על הפנים! ומבחוץ, מעבר לקיר אתם שומעים... אתם יודעים מה? אתם מוזמנים לגלגל, אני רוצה שתגלגלו פרספשן בחיסרון. פרספשן בחיסרון, רגע, כן, אני מגלגלת. כי יש לכם מערבולת. חיסרון, קונטרול. נכון? קונטרול. תמיד שוכח. אלא קחיית. הוא שתיים. לא, זה אני, את אחת למעלה. הוא לוקח לי את לא, זה, למה אנחנו יכולים לבחור את מידנייט, ערן? למה אתם יכולים לבחור את מידנייט? תלחצי על זה, אולי את יכולה לבחור את אבריל? רגע. לא, היא מתחת ל... זה בוחרת... אה, רגע. אני עוד... אני הבנתי. שנייה, עכשיו, זהו. אופה. אתם לא אמורים לבחור את מידנייט. לא משנה. הייתה טעות שלי. את הדמות שלי. אני אוהב את זה שהבקגראונד של מידנייט זה מיהו. אני לא יכולה לפתוח... סימנתי את אבריל, עשיתי דרג פשוט. מה זאת אומרת הבקגראונד של... אם אנחנו לוחצים דאבל קליק על דמות של מישהו אחר, זה מציג לנו את הבקגראונד שלהם. מה זאת אומרת? חיסרון זה קונטרול? אני אשלח לך תמונה של זה אחר כך, ערן. ואם אתה פותח את הדמות של מישהו שאין לך הרשאה אליו? רגע, אני רוצה לראות. זה גלגלי? רגע, אתם רואים... אתם רואים את הבקגראונד פיצ'ר? כן, בגדול את הבקגראונד פיצ'ר, כן. זה גלגל לך פעם אחת, לא לחץ קונטרול או שזה לא קלט את זה? באמת, שחר, אני יכול לפתוח לו את הדפנות לחלוטין? של שיר אני מקבל את הבקראונד? לא, לכולכם אמור להיות... לכולכם אמור להיות אובזרבר. נראה, בואי... כן, רגנר אני רואה, אבל... כי מידנייט היא ער אלמנט... עכשיו אני רואה את מידנייט, כי עכשיו יש לי אובזרבר. מקודם לא היה, אז ראיתי רק בקראונד פיצ'ר. אני כרגע רואה את הגינה. סיבה קושי. אתה רואה את הגינה, כנראה כי יש לך אובזרבר על מלודי. אני בסדר עם זה. אוקיי. וגם לי השליטה באלמנטל או את הוויז'ן. אני גם רואה את הגינה עכשיו בצבעים אפור, כאילו, אפור שחור. כן, זה כי יש שם את מלודי שיש לכם אובזרבר וגם לי. טוב. כן. אני נראה שאני אחזיר את זה ללימיטד. ותגידו לי אם זה מפריע, אם זה, שזה בעיות עם זה. למה פיילד? למה לא פיילד? לא, אוקיי. אז, מה ש... אבריל, לא אבריל, רק מידנייט, שומעת מעבר לקיר עכשיו, זה את זה. אני יצא 16, זה יותר ממידנייט. לא, יצא לך 12. מה? באמת? זה נראה כאילו 16. חיסרון. כן, אבל זה 12 פלוס 4, זה 16, זה מראה לי. מידנייט חוזרת לעצמה, פשוט שרינקט דאון. כן. מה? אוקיי, למה זה גלגול כזה מוזר? אני... כי גלגלתי אותו בעזרת ה... פיצ'ר של הרול 20, של דינדי ביונד. לא קיביתי את זה. קיביתי את זה. זה עדיין עבד. אבל קיביתי את זה. זה עובד. אתה לא יכול להתווכח עם המציאות, ערן. You can't argue with result. כן, אוקיי, אז עכשיו אני באמת רואה, יצא לך 16, אז כן, גם אתה שומע את זה. מידנייט מתכווצת. חזרה למידנייט? לא, מידנייט, אנחנו צריכים אותך. אז... טוב, לא חשוב. Restore transformation. היא פותחת, הולכת אליך, תופסת את הדבג הפולדים וכזה, נשפר לי משכל השטויות. לא. אני רוצה את המגן שלי. לא. מידנייט, למה את צריכה מגן? אני צריכה שריון שלי ואת המגן שלי וכל מיני דברים חדים. איזה מגן ואיזה שריון?
היא צודקת, אתם לבשתם את השריון שלכם. מידנייט, תכירי בבקשה את האדון כאן, ואני מראה את האדון שאמור לשמור על הסדר. כן, טריזבן ניגש אחורי שיר וככה שמה, מניח עליה יד על הזרוע, ו... מי זה החבר? חברה שלכם? אני לא בטוח. זו... נן ביידרי פרסם? היא יצור ייחודי, היא יצור מאוד מאוד מסוכן, אכזרי ומרושע, אני ממליצה לא להיות איתה באינטראקציה שזה לא נדרש. מידנייט עושה לו ככה. בכל מקרה זה לא הנקודה, הנקודה היא שהם כנראה... מידנייט הם תקפו אותך? לא, אבל אני חושבת שממש בדרך לפה, הרגזתי אחד מהם. אוקיי, הרגזתי אותם כבר שבוע שלם. שבוע שלם אני מרגיזה אותם, אבל כרגע עכשיו... מידנייט סתמי את הפה. רגע, את לא תקפת אף אחד בהם. אוקיי, אוקיי, רגע, שקט כולם, שקט. יש כאן עכשיו איש של חוק, אני בטוח שכשהם יגיעו, הוא ידע לסדר כאן את כל העניינים איתם. אני פשוט אפתח פה דלת. או, אתה יכול לפתוח כאן דלת ו... לא, אבל המטרה היא שהוא יראה שהכספת היא נמצאת בתוך האחוזה. כלומר, אנחנו צריכים לצאת מהאחוזה. פה דלת, ואנחנו נצא ישר לאחוזה. למה לא לפתוח את הדלת שכבר קיימת פה? בהצלחה לפתוח אותה. שרסקי אותה, אבריל. רגע, אבל הדלת שאתה פותח, זה יראה שהגענו מכאן ישירות. אני פשוט פותח חור בקיר. לשעה. או. אוקיי. אני רוצה את השריון ואת המגן שלי. אני מצטער? לא. הבור פתוח על הרצפה. לא, אני מוציא אותו. הוצאתי את הבור. אה, הוצאת אותו? אה, מתי? אוקיי, אז בבקשה, אדון קוסם. טוב, מידנייט. אחר כך אני צריך. טוב, אז אני אטיל, מניח. רגנר, אתה תשמור שהשד לא מגיע אלינו מהמדרגות ואני אחכה ליד אבורוס כדי למקרה במישהו ירוץ אליו? מוסכם. סבבה. מידנייט, זוזי, למטה מידנייט. חוסמת לי את הדרך, מידנייט. יול, תזאת מידנייט אחד למטה. מידנייט כרגע על עסקי זהב. כן. מידנייט ברוגז. מידנייט מסתכלת על הארפין שלה וכזה טוב שיהיה ומטילה על ההולכה שלה. מידנייט זוזי לי בדרך. שיר מסתכל לדרך מלודי לראות שכל החצר ריקה. אומרת חברים, החצר ריקה. החצר מתרוקנת. מתרוקנת עדיין. יכול להיות שלא יש איזה קשור למהומות שנגרמו למעלה. אני אקשיב. אברוס, כמה זמן זה לוקח לך? אקשן. נו, אז בבקשה. תן לי דקה להקשיב לראות אם אני שומעת משהו, והיא מקשיבה דרך מלודי דקה. אוקיי, אז אני אחכה עוד דקה ואני אטיל את זה. רגע, מה אברוס רוצה לעשות? פאסוול. על החש נמצא שם. רגע, על הקיר של הכניסה? כן. זי. אני מניח שזה וול, חלקי. הוא בגודל 5 פיט על 8 פיט ל-20 דיפ. נשמע הגיוני. אוקיי, אז... מה אתה מנסה לעשות בדיוק דרך מלודי? מה התוכנית? שיר רוצה להקשיב דרך מלודי כדי לשמוע את ההודעה. הפצילה מזמינה את כולם לארוחה, לא. כן. אז דקה מספיק? כן, לא, זה כבר היה בהתחלה. לא, אבל זה מלודי שמה, לא שיר. כן, זאת אומרת, אני מניח שהיא יכולה לשדר את זה. אוקיי, אז שיר אומרת... שמה שמלודי יודעת, שיר יודעת דקה אחרי זה. אם זה חשוב. חברים, הצילה מזמינה את כולם לארוחה שם, אז הם כולם נכנסו למקום. אוקיי, נהדר. אז החצר פנויה, אם מידנייט תרצה לפוצץ את התקרה ולהוביל אותנו לשם כדי שנראה איפה אנחנו. לא צריכים לפוצץ שום תקרה. כן, למה לפוצץ? אני רק מביאה למידנייט רעיונות כדי לומר לה שאסור לה לעשות אחר כך. לא מביאים הרעיונות מההתחלה. כן, זה... בבקשה... כן, ושוב מזיזה את מידנייט לאחור כדי לעמוד ליד אברוס, פשוט גורר אותה לאחור ועומדת ליד אברוס. זוזי כבר מידנייט. אוקיי. טוב, אברוס בזמנך החופשי. אתם רואים את אבורוס כאילו בא ומכניס יד לתוך הכיס, שולף כאילו כמה מה שנראה כמו זרעים, מפזר את זה על הקיר תוך כדי שהוא ממלמל כמה מילות לחש, וחור אמור להיפתח בקיר. למה הוא שרק להתמיד את אותו?
הסמור עדיין חי למעלה? הסמור עדיין חי... אני חושב שכן, שמלודי ככה רואה אותו, הוא ככה התרוצץ קצת בחצר, כמה שומרים ניסו לרדוף אחריו, וברגע שהבינו שהוא לא עושה יותר מדי, וסתם מציק, ויש דברים יותר חשובים, אז עזבו אותו. מידנייט, הסמור שלך מתרוצץ סתם. אף אחד לא עוקב אחריו. הוא עושה כיף, זה טוב, זה חשוב להביא לבעלי חיים לשחק. אני לא יכול לדבר, רגע, זה קשר טלפתי, זה בוא נקרא. עם ה-bag of tricks? הוא לא צריך לשמוע. האם זה קשר טלפתי? כן, נכון. The creature is friendly, it acts on your turn, use a bonus action to command how the creature moves, give it general orders. בהנחה ולא כתוב אחרת, אני מניח שעדיין צריך להגיד לו. זאת אומרת, הוא יצור אמיתי שזומן בדרך קסומה, או נוצר בדרך קסומה, ומתנהג כמו יצור אמיתי. אז כן טלפתי או לא טלפתי? לא טלפתי. לא טלפתי. טוב, הוא יגיע מתישהו לאחד השולחנות ויוכל מה שיש שם כנראה, אבל... סביר. אני חושב שאנחנו עושים רגע, מי אתם חושבת על זה, מעלת המחשבה הזאת, ואז אנחנו עושים כזה קאט לשמש כבר שקעה, ואנחנו רואים את הסמור ככה על הגב, כל הפרצוף שלנו מכוסה בעוגה ופירורים של דברים. זה צ'קט אאוט. אתה רואה אחד השומרים שמעבין בכסף, אם אני ארוג אותו יהיה להם, לאן הוא גן אל מעבר? האם סמור קסום אוכל עוגה? האם עוגה תחתור? איפה העוגה? טוב, כן, אוקיי. אז אנחנו נעשה את זה עכשיו, לא בדיוק ביוזמה. נעשה את זה לא בדיוק ביוזמה, אבל בגלל שהכל קורה מאוד מהר, אז ככה, אנחנו נתחיל לצערי לפי סדר אלפבטי, כי זה מה יש לי. אז אברוס פשוט שם חור בקיר, נגיד כאילו הדלת נפתחה, והאור של ה... נכון? זאת אומרת... שיר מחזיקה אור כלשהו, יש לה לפיד. לא, שיר מביאה מטבע זהב מעסקים עם לייט לבלק וייפר. היא... איזוויל ביקשה. אז היא מכניסה את זה לכיס כדי שזה לא יעשה אור, אז אין פה אור, בואו נוריד את הטורץ'. אז מי שרואה בחושך יכול לראות את המרתף ממנו נכנסתם, לפחות ממנו אברוס ומינה נכנסו. את הבקבוקי יין, את החביות על הקיר, ונראה שהוא ריק מהנקודת מבט הזאת. אז, אברוס מטיל את הלחש, נפער הקיר. מה שיר עושה? שיר עושה את מה שהיא מתכוננת ליד אברוס לעשות. היא פשוט קופצת פה מולו. הדלת לא בדיוק על הגריד. מולו? תזיז עם שיפט או משהו. כן, אוקיי. מולו. מסתכלת. אומרת. נראה בטוח, אני מנסה למצוא מלכודות. רגע. אני הולכת לכאן. אוקיי. אוקיי, אז שיר הולכת קדימה, והיא רואה את שני השומרים, שאתם עומדים שם, מסתכלים עליה, ואת רואה אותם עם מגנים מוכנים, חרבות שלופות, והם ככה מעבירים מבט אחד בין השני, כאילו הם מתכוננים למה שהולך לקרות, והם נראים מוכנים. חברים, אני ממליצה לכם ללוות אותנו למעלה במידה ואתם רוצים לשרוד. תגידי להם על הראש, על ראש המפעל, סגן המפכ"ל שנמצא איתנו. כן, הגרנד סיבילר איתנו, ואני מוכנה לחסל את כולכם כדי לוודא שהוא יהיה בטוח, אז... אז אחד מהם ככה מסתכל עליך בטרוח, יוך, שהוא מאוד מאוד רחב, ואומר... אז אף אחד מכם לא יצא מפה בחיים. זרקו את הגרנד סיבילר לבור! אני חושב שבשלב הזה אנחנו ניכנס ליוזמה. זרקו את הגרנד סיבילר לבור. לא מן הארלינג זה לטובתך. תגנו לגרנד סיבילר בכל מחיר. הוא לא נכנס לבור. תדחוס. לא, אני לא מכניס אותו לבור. איזה אינישטיב נפלא יש לי. קדימה אלה, גלגלי גם את. אוקיי, משום הפעם הוא כן גלגל את כל היוזמה שצריך. את יכולה לחוץ על הקובייה הקטנה ליד הפורטרט שלך פה, ולמעלה בצד... למעלה פשוט. זה... לא אמור להיות פה. כן, כולם מוכנים? לא, חסר לי את רגנר.
בזמן שיצא, אני יודע, בזמן שבתחילים לתקוף. כמה קטלנית להיות? מותרנו לחסל אנשים ליד הגרנד סיבילר? אם הם תוקפים אותנו, אז כן. מגנים עליו בכל מחיר אמר. אוקיי. אתם אומרים את זה לשיר מידנט, תסתכל עליו. לא שמעתי אותך יואל, אתה יכול להגיד? כן, אתה תהיה מוזר. צריך מיקרופון טוב. העניין מידה את כל כך התעצבנה שהקול שלה התאבט? אני מסתכלת על השם בממד של, אבל כל הערב השקעתי בלא להרוג אף אחד, עכשיו אנחנו הולכים להרוג את כולם, אתם תהיו עקביים. יום אחד, אחרי זה אני אסביר על מהות החוק. בערך. אם אני אבין בעצמי למה החוק מרשה לנו להיות כאן בשביל למצוא את ה... אחר כך. כן, who's next? אני מאוד אשמח יואל אם איכשהו תצליח להגן עצמך מיקרופון יותר טוב. אני רוצה לומר, הווירטואל על מה שאני צריך לעשות בשביל הריסטארט למחשב כדי לשנות את הגדרות בביוס, ששכחתי. אז אחרי תורי ואחרי תור אבריל, כי אז יהיה זמן התורי, אני אעשה ריסטארט ואנסה לעשות את זה מהר. כן, אנחנו... די נחשיב את זה ששיר התחילה את התור, אבל עכשיו תור מידנייט. אתה שומע אותי יותר טוב עכשיו? קצת יותר טוב, כן. אוקיי. מידנייט הזאת את ה-25 פיט שלה. איך פיט להפיל את הדבר הזה? גוררים. אתה לא יכול לסיים בתוך הדלת אם אתה לא רוצה שיפט. זהו, אם אתה רוצה לסיים בתוך הדלת, צריך להשתמש בשיפט. לפה? זה ה-25 פיט שלה, תסתכל על שיר, תגיד, שיר, הורגים או לא הורגים? מידנייט, הנט! רגע, הם צריכים לתקוף קודם. Too late. הם הרגע אמרו את המשפט, אז אף אחד מכם לא יצא מפה בחיים. אם הם לא... רגנר, אם הם לא מפוחדים מהאיומים שלי זה בסדר, מותר להם למות. טוב. אוי לא, מה זה? איזה סייר, יואל? איזה סייר, בוא נתחיל עם חצי? חצי. זה ארבע. זה הוטל ברמה 5, שים לב. זה הוטל ברמה 5? כן, כתוב 5 level בתחתית בצד שמאל של הכרטיסייה. רמה 5 זה פי 2. אוי ואבוי, למה אתה עושה לי זה? I will take 8 giant wolves, thank you. איראן, תמיד תיקח אותו יצור, תמיד 8 פעמים, זה מקצר את כל התהליכים. אני רוצה שתגלגל 8 קופה 4, לא, 4 קופה 4. אני עכשיו עושה את הריסטארט, אני אעשה פשוט עכשיו. 4 קופה 4? 4 קופה 4. מה יש לנו פה? 4, 4, 3, 3. אוקיי, זה מקל. בוא נראה אותך. קונג'ירייט אנימל. אני מחליט. לא. אוי, יש לי רעיון טוב. You choose the option, I choose what appears. אז תן לי רגע לארגן את זה. אני צריך beasts. כזה. אין לו ויז'ן מיוחד, ריסורסס סטנדרטי. לא. זה. ואימפורט. אז יש לך... גורת ה-PCs. יש לך כזה וכזה וכזה ונגיד גם אחד צפוף פה ושלוש היה... מצוין, עוד יותר טוב, כזה אני חושב שיש לי. Where are you? לא? אין לי את זה? איבדנו מישהו. איבדנו מישהו?
מי איבדנו? את אילם, הוא אמר שהוא... אילם עשה ריסטארט. נראה שהטוקן בסדר, so just import. אני רק רוצה להגיד... כן? שאברוס כרגע עדיין נראה כמו אלף, כאילו, היי אלף, לבוש מאוד מאוד יפה. הוא לא נראה כמו עצמו. כי הדסקאי סלף עדיין אמור להיות תחת הזה, ואם לא אני אחדש את זה. אוקיי. You have four war horses and four giant wasps. each beast is a fey, friendly to you, roll initiative for all of them. They obey verbal commands. Okay. Kill the guards. I shot. Kill the guards. Okay. How do I... יש פה יותר מדי צורים. אוקיי, I guess the final battle is happening here and now. עוד משהו? אקשן? מובמנט, בונוס אקשן, אין לי ווילד שייפ כי עברתי את המחסום בשביל לעבור את המחסום. אז סוף, נציג. רגע, לעבור דרך המחסום עולה פעולה? לא, הפכתי את ה-Earth Elemental, אין לי בונוס אקשן של ה-Wild Shapes. השתמשתי ב-Wild Shapes בשביל לעבור את המחסום. השתמשת ב-Wild Shapes. שנייה, הריסורס שלך לא כתובים בצורה שאני אוהב אותם. אז ומשום מה לא סימנת שהשתמשת. לא, לא נורא, אני יודע שהשתמשתי. הנה. סבבה. אוקיי, נקסט. בונוס אקשן משהו? One giant wasp. Right, they can fly. אז יפה עד לפה. ו... will sting. היא פוצעת את החייל הזה שם. מה ששי רואה. והוא כאילו מרים את המגן שלו אליה והיא דוקרת אותו מעבר לזה. ואז שם... ואין... אין קריאת כאב, זה מי כזה, אאו, מי כזה, והוא מתחיל להשתנות. והוא יעשה ככה, אחלה. ומופיע במקומו שד עם כנפיים אדומות, כולו אור אדום, קרניים יוצאות לו מהמצח והוא מחזיק מטה מאוד נחמד. לא, הוא ממשיך להחזיק את הלונגסורד. כן, לא לונגסורד. הלונגסורד שלו היא בעצם מטה אנשים. אגנר, תשמור מאחורה. אל תדאג, אני יודע בדיוק מה לעשות עם דברים כאלה. וזה היה הוואספ. הסוס הזה לא יכול לזוז כרגע יותר מדי. וואספ תבוא לפה. תדקור אותו. גם קריטי תחדור את ההגנה שלו. למה אני מגלגל לפרייבט, אבל היא חדרה את ההגנה שלו. ו... במקומו מופיע החבר הזה. כן, הוא כבר לא... בהחלט לא וטרן, הוא שד גדול וירוק. מחזיק גרזן ענק. אולי... why not both? סוס מתקדם לפה וינסה לדרוס אותו.
הוא אמור לראות בכלל משהו? הוא לא אמור לראות כלום. אז עושה זה בחיסרון. ומחתי. הוא יחבוט בסוס. אין מה? לא, הוא לא יעשה את זה כי אין לו שום סיבה לעשות את זה. מה שהוא עושה זה הוא מטלפרט לכאן. אוי! לכאן. והוא יתקוף את שיר. אוקיי. אז אחד גרייט אקס ואחד קלו. זה ילך לכאן. שיר תעמוד שם. ותור אברוס. אברוס כזה. Not very good. יעבור לפה. אורה. Interesting. אוקיי, ויעבור הורס... This basement for some reason is now full of horses. Okay, there's so many horses. מה איזה מנה? War horse ווספס? כן. War horse, האמת זה בחירה די טובה. כן, עבור הורס התחיל את זה. אוקיי. התחיל קצת את זה, ו... רואה אחד מהם בינתיים, אז אני אשתמש ב... לא שמנו לך אפקט של בלייד סונג? יכול להיות ששמתם וזה כבר לא קיים. יכול להיות שזה כן, זה ירד כנראה. שנייה, איפה זה? איפה זה? דד. יאללה, אני אעשה לו את זה. קול דה דד. היי, you didn't target, so no one saved. סורי, עליו. said told dead a bong it succeeds no damage and bad זהו נשאר לעמוד בכניסה ולחסום זהו אוקיי נעביר אותו רגע איפה זה we have another wasp going here and here וסוס שפה לא יודע מה לעשות הכל תקוע לו ובלק וייפר והיא כזה מסתכלת על כולם אוקיי, so we're doing this now כן לא, מחר היא חייבת להגיע לכאן והיא תקפוץ על החביות ותוריד לשלפת hand crossbow אה, that's very handy אבריל שנייה אתה שנייה השנייה? אני, כן, אני בשלב האחרון של להגדיר את זה למה לא לקחת את התורות יותר ארוכים של הוואספרן? סליחה? אני אקבל את הסליחה אל תדאג, אלמו יחידת זמן, אל תעלב ממנו אני מבין רגע, זה לא הנכון תשתלטי פשוט על הקודם בזמן שאני אגדיר את זה תלכו לנו על הבעיות הטכניות שאנחנו חווים בלייד סונג מחזיק דקה אכן למה לא מצליחה להתחבר? תנסי שוב, בטעות זה היה סגור Try again. אני כל כך מחכה לרמה הבאה. מה יש ברמה הבאה? רמה 12. צריך לראות מה האפשרויות שיש. אני אחבק אותם שלא תשמעי שום דבר. אבל זה יהיה מדהים, כי ברגע שאני מעלה את האינטליגנציה, אני יכול להוריד את הכתר, ואז זה אומר שהוא יתפנה לי 2-man slot, מה שאומר שה-IC שלי הולך לעלות. אוקיי. נייס. אלא השליטה שלך.
טוב. מה, אני לא רואה כלום כשאני מסמנת את אבריל. אז ראיית חושך כאילו. אוקיי. טוב, אז אני אתחיל. מה זה יש פה דמות? איך אני מודדת פה מרחקים? יש לך סרגל בצד שמאל למעלה, זו האפשרות השנייה. השתמשה בכלל. יש לי גם מקרו למדידת מרחקים. צריך לסמן עם רגנר. לא רוצה, אני אסמן מה שאני רוצה, אתה שומע אותי? לא, אני רואה את הסימון שלך על הסימון של אבריל, ואז לא רואים את אבריל. לא, זה דרך קיר. אופה. אוקיי, עדיין לא רואה שום דבר מעניין. זה היה סרפי. את די רואה את הבחור מעלייך, את זה. וואו, זה ממש סליות. בגלל שם את צריכה לעשות דש, אבל כן תוכל לעשות מאונט על סוס. זה סוס מה שעכשיו לידי? כן, את נמצאת בתוך משטח של סוס. את צריכה לעשות דש כדי להתקרב יותר, אבל את יכולה להשתמש בזה גם כדי לעשות מאונט. אני הייתי. כאן, לא בתוך הסוס. שנייה, אני לא שולט לך בעכבר כדי להשתיק, שנייה. פוט. אתה גורר את הדמות. וואט. וואט, וואט, וואט. תקש לי את האכפר. אני מקווה שבמשחק הבא כבר הכל יש שם מוגדר כמו שצריך אצל עולם, ואז זה יהיה הרבה יותר קל. בינתיים אולי פשוט תגידי מה את רוצה לעשות. עכשיו אני רואה. אוקיי. פשוט רוצה ללכת עד שאני רואה מישהו, כנראה שזה ייקח גם את אקשן. את רוצה להגיע למילים נגד אויב. אמרתם מה שלידי זה סוס, יש פה ממש הרבה סוס. דמיין. זה וור הורס, זה סוס שמן. אז אני אתפס על הסוס. להסתער. את יכולה באמת להשקיע חצי מהתנועה שלך פשוט בשביל to mount a horse. אוקיי, זו... עכשיו אני שוב לא רואה. זאת אומרת, הוא לא מקשיב לך, but it is friendly. חמוד. And you look cool doing it. כן, אני פשוט אקווה שהוא ילך קדימה. ואני אנצל את הבונוס אקשן שלי בינתיים כדי להדליק את זה. אוקיי, אז אני אתן לך טורץ'. בגדול? מידנייט יכולה לתת ג'נרל קומנד לסוסים של תשמשו בתור מאונט למי אם אתם רכובים על ידי החברים שלי, ואז הוא כן יקשיב לך. ואל תשכחי שכשאת על מאונט את נחשבת בתור בשביל לתקוף והכל, את נחשבת כל הקוביות של המאונט, אז במילי בעיקרון עם הבחור, למרות שאת גם שמה את הדמות מאחור. זה נכון. כמה הלכת? הלכת? לא הלכת הרבה. היא עשתה 25 ועוד... היא עשתה 25 ואז דש בשביל מאונט. אוקיי. היא גמד. רגע, למה 25? גמד. כי זה 25 מאיפה שהיא עמדה, למאחורי הסוס. 1, 2, 3. המאונט התחייב את חצי מובמנט. כן. אלא אם כן אתה קבליר אחרי רמה, לא זוכר. כן. אין לי בעיה גם להשתמש באקשן. למה זוכר את כל הפיטים שאנחנו לא משתמש בהם? לא, זה נראה לי. זה הכל. זה בערך העבודה שלו, אבל בסדר. נקס. זה טריסבן. הוא כזה... הוא יישאר פה בצד. כן. הוא בא לפה והוא ככה מסתכל מעבר לפינה של ה... של המרטף. כי... והוא... אני מסתכל לכם... למי שיש פה חרב, אני באתי לא מוכן. לזה. רגנר, תן לו את האדמנטייט וורפיק של השושלת. כן. אני האמת ש... מסתכלת עליו ונותנת לו את הסיכת שיער שלה? אני נותן... לא, אני נותן לו פאקינג באטל אקס. כן, אבל זה לא תורך, אתה רואה. זה עושה 3D6 נקרוטיק. עוד שומר. מגיע מורד המדרגות והוא ילך את הפה. טוב רגנר.
רינר ילך קדימה לראות מי האויבים. יגיד, אל תדאג, אנחנו נוגן עליך. ילך כאילו, בוא נראה. למה הוא לא מתקדם? כי זה על זה. אוקיי. לא אתה אמור לראות אותו, לא? יש לך מספיק דארגים. הנה, עכשיו אני רואה. כאילו, כשהייתי שם לא ראיתי. כשהייתי כאן... הנה. זה, אתה אמור לראות אותו. לא, כאן אני רואה, כאן אני רואה את זה. אוקיי, כאן זה השד הירוק, והשד האדום אני לא רואה אותו, אבל... כן. אוקיי. 25... זה היה 15... עד... נראה לי זה קצת דורך על אנשים. קצת. כן, אין שום נראה לי מקום. זה כבר 30. אתה גם עובר דרך מחסום, אז הוא עושה לך כאילו אפשר. כן, כאילו... טוב, אז אני לא חושב שיש לי אפשרות בכלל להתקדם לכאן. טוב, אז אני רואה את השד הירוק. בוא נראה למה אני לא רואה את השד האדום. I just had a brilliant idea. And you're going to... Wait and see what it is. אוקיי, אז בכל מקרה אני רואה את השד הירוק ואני אטיל... רגע, אני אסמן אותו ו... פלבוק כזה לא נוח שצריך... שאין אפילו חיפוש לקסמים. יש. יש? רגע, רגע הנה, רוחית מצאתי את זה, נראה לי. רגע, זה מצא לי את זה ונעלם. כרגע אחד אני אנסה שוב. זה מוזר, כאילו הדרך שבה זה עובד. מה? החיפוש, כי אני לוחץ על הזכוכית מגדלת. מה אתה מנסה לעשות בדיוק? אני מנסה להטיל עליו קסם. עכשיו, אני לוחץ על הקסם כשאני מורא את זה, זה זכות okay, מגדלת, וזה לא חוזר לי עליו. דבר ראשון, אם אתה... אם אתה בוחר את הדמות שלך, אז צריך להיות שם... בטוקן הד שלך, פשוט ספלס, ואז כל מה שמוכן לך. כן. וכמובן הספלס לא תזמינים. שאני רואה שכן השתמשת בחלק. זה מוזר בפני עצמו, כי אני לא חושב שעשיתי כלום, אז זה לא באמת השתמשתי בשום דבר, יכול להיות שה... יכול להיות ששכחת את הלונג רסט. יכול להיות. אז כל מה שצריך לעשות, זה לטרגט אותו, ואז לבחור את הדמות שלך, ואת הספל שאתה רוצה. כן, בכל מקרה מצאתי את זה כבר ידנית. אני אנסה להסתדר עם החיפוש אחר כך. למה זה לא הטיל אותו? כי אני די צריך שתעשה, זאת אומרת, אני מעדיף שתעשה את זה ככה, כי אז... כי זה קורה בתוך המערכת. לא, אני... זהו, אני מטיל את זה ישירות מהדף דמות שלי, גם אם אני יכול דרך הספל... No available force... הבנתי. אני צריך לעשות... לסמן רגע long rest. שנייה, אני מסמן long rest. אוקיי. עכשיו אני אצליח להטיל את זה. מצטער על העיכוב, חברים. תשימו את האתר, אבל לא אותי. לא נסלח לך. לעולם! אלא תפסיק לשלוט לי בזה. אני מנסה להסיים להגדיר את הווירטואל בוקס. בנישמנט, הוא הצליח. כן, הוא הצליח לצערי, יש לו משום אדוונטג' חצוף. It's a freaking... devil from hell. Well, what we can do. בסדר, אז אני פשוט... לא, בנישמנט קודם ביין, ואז לדפוק לו את הבנישמנט. כן, נראה בגלגול הזה, אבל כנראה בכל מקרה יעובר. בכל מקרה, טוב, בואו נעשה כשאין לי יותר מדי מה לעשות, אז אני פשוט אסיים את אורי. נהיה. אוקיי, תורך. אז יש לנו פה חבר קמביון ש... כן, הוא פשוט הסתכל... למען האמת?
מפה נראה... לא, לא, אף אחד לא מטרה טובה לזה. מזכיר ששיר לובש את האדמן טייט אף פלייט, אם צריך מישהו שלובש מתכת. לא, זה לא זה. אוקיי. אין לה משהו הרבה יותר טוב חוץ מלנסות להרביץ ל... נראה לה וורהורס, כי הוא נמצא, הוא הכי בדרך. הוא הכי בדרך. זה התפקיד של החיות האלה. אז... אני חושב שזה... תני רגע להיות בטוח למשהו, כי זה קצת הרבה לי דברים. אבריל תחזיקי חזק, יכול להיות שאחרי שאת חושבת עליה הולכת להיעלם בפתאומיות. לא, זה אחר. אוקיי. אז כן, הוא השתמש בחנית שלו. One spear. And another spear. Two spears. אם הוא היה עושה את הנזק כמו קודם, הוא היה יכול להוריד אותו, אבל לא. לא! טוב, אני אותו למשין דפוק, אז אני לא אשתמש. ארווין הסתתר לו מאחורי טריסבן, פה בצד. ונראה לי, אני פשוט אוציא את שני... אני אוציא את... ארווין מהאינישטיב. מי זה ארווין? זה החבר של שיר שהיא לקחה איתו לפה. אז... תור שיר. אני לא חושב שזה תור שיר. הפכת אותי לסוס? לא, אתה לא סוס, אתה שיר. סוסים. שיר, אני לא חושב שהדייט שלך נהנה. כנראה לא יהיה לך דייט שני. היא אומרת... היא צועקת לאחור, אל תדאג ארוויד, אני אגד עליך, ויוס. אתה תשמע את הארווין. איתה אני צריך להתחתן! היא פותחת את הכנופה. יואל, בוא נראה אותו אומר לה לא. דיל פלוס 11 אדישנל רדיאנט דאמג'. אני מנסה... כל הדבלס במקום של... אני לא מוצא את האפקט שיצרתי, ואני לא מוצא את זה בתור ה... אפקט שעשית, אז אני צריך לזכור את זה. רגע. לא יצרת לזה אפקט, או שנמחק לך אפקט? אז רגע, זה מחזיק... דקה. דקה. אז בוא רגע ננסה להגיד שיש לך Radiant Soul, Duration 60 seconds, starting now, effects. זה 11 למתקפה, לפעם הראשונה, כאילו... Attributes. פעם אחת בתור. איך אני באמת מוסיף את זה? זאת שאלה נהדרת. לא, לא, אני אוסיף את זה בתור אקשן, אחר כך שאוסף עוד 11, פשוט בינתיים... תוסיף 11 למתקפה הראשונה, כי זה רק למתקפה אחת. אוקיי, never mind then. So, ספילס, והיא תעשה קוויקן אלדריץ' בלאסט על היצורים האלה, כי למה לא? פיפיו, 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 פיפיו. וואן! אוף. טו! פום. עוד 11 רדיאנט! רגע, רגע, רגע. פרי! תן לי לאבד את ה... זה היה רק 13. 13, 11, סבבה. דברת. ומציע לשון, ומחזיקה את המגן. לא עשית לו טארגט? שזה פשוט ירד. עשיתי לו טארגט. כן, היא פספסה שניים שיצאו לצדדים כאלה. הרדיאנט סול זה בונוס אקשן? לא, זה אקשן. זה אקשן. השתמשתי קוויקן. סבבה. זהו? כן, זהו. סוס! סוס. מסתובב את בו את בו. יעמוד פה, אמרו לו להתקיף שומרים. זה שומרים, נו. הוא לא יודע שזה שומרים. האם כתוב איזה סוג אקשן צריך להביא ליצורים פקודה? ורבלי, אתה יכול פשוט להגיד לו בתוכה. אז לא, אפשר שאתה ספיק איזה פרי אקשן ערן. לא כשאתה רוצה לתת פקודות ל... בטורי, בסדר. מידי, תורך. אוקיי. ביץ. אם רוכבים עליכם, תקשיבו לרוכב שהוא פרנדלי. אם לא רוכבים עליכם, תרביצו ליצורים הגדולים. אוקיי. אל תגידי את זה ככה, הם ירביצו ל... אף אחד פה לא גדול, לא משנה. יש שניים קטנים מידנייט. ליומנויד בצבעים הלא נכונים. מידנייט זה שדים. הם לא יודעים מה זה שד, זה סוס. זה... אינטליגנציה של סוס.
זה סוס מלחמה, אני ראיתי כאלה. מינט הייתה סוס מלחמה, היא יודעת איך הוא חושב. סוס מלחמה הם חכמים מהרגיל. בוא נעשה טארגט על זה, כמו שאירן רוצה, נלך לספל. ונעשה לו... יס. נעשה לו יס. דרך אגב, וורחוס הוא יחסית משוריין, לא? טוב, לא יותר מדי. יחסית כן. היא מאוד חזקה, וורהורס. מבחינת סטרנק והנזק שהיא עושה, הוא עושה נזק מדהים. רגע, נראה לי הארמור שלו לא מכוון כמו שצריך. לא, הוא כן מכוון כמו שצריך. Oh well, חשבתי שאולי נעשתה פה טעות. לא. נראה, הם פשוט יכולים ללבוש שריון טוב יותר. כן. מסתכלת על השד, מסתכלת על שיר, מסתכלת על השד, מסתכלת על אבריל, שאני לא מצליח לתרגט כי מתחת לסוס. שנייה, איפה אבריל, איפה אבריל? מתחת לסוס, הסוס רוכב על אבריל. אוקיי, אז הנה אבריל. אבריל, והיא תעשה את זה, כי זה גאוני. טווין הייסט, מה? אוהו! I love that spell. I really love that spell. אתה צריך לעשות טאץ', אז תעשה צעד אחד קדימה, יואל. מה? זה טאץ', כן. I really, really love that spell. כן, מסתכלת על הטימן ועושה לו כזה. נה, רואה? הנה. אין פרוטקשן פור מיבל אין גוד באפקט. בסה. טוב, כן, אבל כולם פחות מתקיפים אותו בחיסרון. הבנתי. עוד משהו? זה אקשן. בונוס אקשן, לא. Because that's what I have. אוקיי. אני לא עושה את זה. סורי, אני חוזר בי, כי שמתי לב למשהו מאוד מאוד חשוב. ריכוז. ריכוז והולי ווטר. ריכוז והולי ווטר. והולי ווטר. העניין הזה לא הולי ווטר שיש להם מחיר, זה הולי ווטר שיש אין סוף מהם בקומפוננט פאוץ'. הקומפוננט שלי נמצא בפאקינג אברוס. אז מי שיש לה שניים? אין פרוטקשן פור מיבל אנד גוד, ונשאר קונצנטריישן על הקונג'ר אנימלס. כן. מי נהי תעבור דרך הרגליים של הסוס, ופשוט תיגע בה, תנסה לפגוע עם הסיכת שיער מעט שלה בשד. מה קורה כשאתה מאבד קונצנטריישן על קונג'ר אנימלס? הם נעלמים או ש... מלחש נגמר. והם נעלמים, בניגוד לסאמון גרייטר דימון, שהם נשארים. כי הם קונג'ורד, אוקיי. אוקיי, אני משתמש בזה? מון סיקל? מיסז. אוקיי, אני מתחת לצוס, פחות או יותר. כן, אני יכול ככה לעמוד מתחת לראש שלו. זהו. חברנו קמפיון פה ינסה להמשיך להרביץ לסוס הזה. והסוס מתנדף. ונעלם. כן, הוא נעלם. אמרתי שהוא נעלם. אבריל נופלת. לא, זה לא הסוס הזה נכון. נראה לי את... זה היה הסוס שרגנר לא ראה. נראה לי את שאר ה... שאר הספיר יעשה לה וואספ הזה. וואו. מידנייט, לא לתקוף אותי בטעות, הכנפיים שלי שונות. נכנס פה... סליחה. עכשיו אתם רואים, נכנס פה עוד שומר, והוא פשוט ככה מסתכל על מה שהולך פה, ואומר... Oh, so we're doing this. והוא פשוט ככה... אתם רואים ככה נשבר ומתעוות, ובמקומו מופיע עוד חברצ'יק כזה. They're all devils, I repeat, they're all devils. מידנייט. תזיזי את הוואספ שלך משם, אני הולכת להרוג את כולם ואולי חלק מהאורחים למעלה בטעות. בלק וייפר תנוע לה לכאן. ותירה בווטרן הזה. תזכיר לי אם היא עושה עוד משהו מיוחד חוץ מזה?
האם יש לה סניק אטק? אוהו. אוהו, אוהו. אני חושב שזה מוגדר כמו שצריך, אז היא תעשה fire 1, מחתי, fire 2, הוגיע, ותוסיף על זה סניק אטק. אנחנו לא רואים את הגלגולים שלה דרך אגב. God damn it, אני שכח להעביר את זה. היא עשתה גלגול 28 בשני ועשתה לו 10 נזק, שהוא חוטף חצי. והיא תוסיף על זה סניק אטק. כמה קוביות היא עושה? 5d6. זה גלגול טוב. וזה היה תורה. וואספ. אמרנו להתקיף את החברה הגדולים. הוואספ כולם יכולים לעמוד מאחורה ולתקור אותו בו זמנית. אז היא תזוז לכאן, ותנסה לתקוף את החברה הצ'יק הגדול. סטינג! מחתי. אבל הווטרן יקבל אטאק ואופורטיוניטי. בין אטאק ואופורטיוניטי תמיד נשמע מוזר, כי הוא יחטיף אותה, הוא לא יקבל אותה. זה נכון. רגדר. אוקיי. בונוס אקשן, אני הולך להטיל עליו ספיריטואל וופן ברמה 6. אני גם רוצה 6. על מי? אני עכשיו אראה לך. רק שנייה. על הניקולס? הוא רואה אחד. הוא רואה אחד, על מי זה יכול להיות כאן? כן, אני יודע. ספיריטואל וופן, רמה 2. לא יודע, חשבתי אולי על שיר. האמת שכן. אל תפתה אותי, אירן. בעיקרון אתה יכול לתת את הספירט של הוופן עליה ולתקוף מישהו אחר, כי זה לא לוקח מקום. אתה יכול לעמוד בריבוע שלה ופתאום יצא לה מהראש להב שחותך מישהו. וואו. אוקיי, 25 to hit, 25 force damage. בם, בדיוק. האם הוא לא force damage? לא נראה לו שהוא מגיב בצורה שונה או אחרת ל-force damage. האם זה נראה שהוא יגיב בצורה שונה לרדיאנט? לא. אוקיי, ואקשן, I will toll the deadים. הוא נכשל ביתרון. רגע, זה נקרוטיק. לא, הוא מתייחס לנקרוטיק. בסדר, הוא מתייחס לנקרוטיק. מידנייט מסתכלת על הנזק ואז מזיזה את הראש לכיוון הגמת. כן, זה כזה, רואים את מידנייט ככה עם הסיקל שלה והניקולס פשוט מרים את הרגל כדי להתחמק ממנו ואז מופיע פטיש ענק וזוהר משום מקום ככה מתמצק קרח, מעיף אותו הצידה. מידנייט כזה עושה כזה למעלה והוא כזה מצליח להתחמק וישר לפטיש. אז חשבתי שמבשלים, אבל רגנר גורם לי לשקול פשוט לקלל אותם. One spear over here. אז מבשלים אותם? He's a dead. אתה רוצה לסגור את המיקרוגל? עדיין לבזבז את הבישול. And one spear over there. He's a dead. He's a dead. אחרי שהוא סיים ככה, אתה רואה אותו שינק שינק מוריד שני וואספס ואז הוא מסתכל לכיוון שיר מצביע עליו, אתה רואה את האצבע שלו התחילה לעלות באש. יש להם אצבעות בוערות, מה זה אומר? שהוא חושב שהוא קול. הוא גם יגיע והוא יעבור דרך כאן ונראה לי לדקור את זה. כן, הוא יבוא לפה והוא ידקור אותו. לונג סורד, מחתי. לונג סורד, מוריד את הוואספ. אתה מבזבז להם תורים. מה זה היה הארקן הצ'ק הזה? שאמרת, שאלתי אם אני יכול לבדוק מה זה האצבע הזאת. אתה לא יודע. Who's next? Who is next? שנייה, אני צריך רגע... לעשות משהו שהתבקשש לי לפני רגע. You'll excuse me for just a second. מפקשש דברים, אל תאמינו לו. For just a second. הוא מפקשש. כן, פספסתי את הווספ הזה.
איי, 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 כל הפיקשושים האלה. כן, זה בלתי נשמע. זה מה שקורה, דרואין שמתחיל לעשות סאמינינג בקבוצה כאלה. יש פה יותר מדי עיצובים. אוקיי, פה יש עוד וטרן שילך לכאן וירביץ לווספ. לונגסורד, מוריד אותה. והוא כרגע לא יכול להתקדם יותר מדי, ועושה זה בתור הבא שלו. תור שיר, מה שיר עושה? חברים, בואו, השמן חוסם להם את הדרך, נראה בכל החברים שלו בין הרגליים, פשוט. היא צועקת את זה בכוח כדי שהאויבים ישמעו ויחשבו, בואו נשנה טקטיקה ונביא להם לעבור. והיא תשים על הבחור הזה? כן, למה לא? על הבחור, לא, על הבחור הזה. היא תקלל אותו, תגיד לו, אתה מכוער? אתה מכוער. למה זה גלגל מתקפה? הטלת הקס וזה... עליו? יש עליו הקס. אוקיי, it is הקס. למה האפקט של הקס נמח... למה כל האפקטים שיצרתי לא קיימים? זה מה שאת האפקטים שלא קיימים. שיש נזק לכל מתקפה. עשינו רימפורט. נכון, שכחתי. יכול להיות שזה מחק את זה, אני צריך לבדוק את ההגדרות כנראה. אקס, דוריישן, לא אכפת לי עכשיו, אפקט, פלוס, אד. לא, זה לא זה. למה עשינו רימפורט? כי דברים השתנו. איך אני מחפש קסם עוד פעם? אני לא הייתי לבל 11? עדיין לא. אוקיי. You need to finish your quest, dammit. יש לי מלא זמן, אני לא לחוץ ל... לא, אתה צריך להתקדם בקווסט שלך. ערן, אתה זוכר איך מוספים פה נזק בפורמולה הזו? של הנזק? הייתי מוסיף את זה... לא, בתור אפקט. בתור אפקט. איזה אפקט יש לנו שמוסיף נזק? אני לא יודע, אני בינתיים אתקוף ונוסיף לזה D6'ים. תעשו לו... מכניקה. תעשו את זה אחר כך, או בתור שלך, כש... אה, אחרי התור. תוסיף לו 11 רדיאנט, ונגלגל פה 1D6, ועוד 1 נקרוטיק. רדיאנט, נקרוטיק. רגע, אז 12 מהאלדריץ' בלאסט. 11 מהרדיאנט. עוד 11 מהרדיאנט. ועוד 1 מנקרוטיק. ועוד 1 נקרוטיק. אולי זה יעשה להם אקסטרה נזק, יואל, זה כמו שאתה מחמם משהו ועוד מקרר, מחמם מקרר. ועכשיו זה עוד אלדריץ' בלאסט, ועוד... רגע, לפני זה, לפני שאתה עושה את זה. No אלדריץ' בלאסט, יסט. הפגיעה בו, עושה בו פחות חור, ונראה כאילו זה מגלה משהו מתחתיו. בואו נראה מה זה מגלה. אתה מחקת לי את המתקפה הקריטית. נכון. וזה קריטי! וזה דורי שמתחת לאור שלו מתגלה אור אדום והוא... פשט! קמיון! סטורינו את ה-18 פורס מהקריטי, מה אתה מבטא לי את הקריטי? גל, תתקיף שוב. אבל הקריטי שלי, זה אותו דבר, זה אותו דבר, אותה מטרה, ערן! רגע... 18 נזק ועוד 2D6! הוספתי עליך הנטרס מארק, אבל לא נראה לי שזה עושה שום דבר, אז יכול להיות שאין... אז בוא נעשה לגלגל את זה שוב, נראה אם זה מוסיף. יכול להיות שאין משהו שהוא באמת מוסיף נזק ככה סתם. אז במתקפה השלישית... אני אתן לך את ה-18 נזק, מה קריטי. אתה תיתן לי את ה-18 נזק? כן. ועכשיו 1D6 ולא 2, כי זה לא קריטי יותר. עוד 2 נקרוטיק. ונוריד את זה שהשתמשתי בלחש רמה ראשונה. איך מחפשתי? קריטי שלי! סיימתי את מורי. קריטי. איך לקמביון לכל אורחות אין דבל סייט? רגע, מי שתקפתי לא היה לו דבל סייט? לא. יש לו דארק ויז'ן? כן. אז מגיע לפה. אנחנו יודעים את הפרט השולי הקטן הזה? לא, לא, לא.
זה לא רלוונטי בכל מקרה. שיר אמרה לכם, בואו תעמדו מאחוריי ותתקפו את כל מי שמאחוריו, כי הוא חוסב להם את הדרך. אז במדרגות, מכיוון המדרגות מגיע עוד קמביון, שמסתכל על שיר, מצביע לה עם אצבע שעולה באש, ועושה לה פייר ריי. פעם. שיר צועקת בכוח. אאוץ'. זה ממש ככה. לא, זה לא. You succeed, והוא עושה fire ray שוב. זה גלגל אוטומטית את הקונסנטריישן, יפה. כן, הוא אמור לבקש ממך את זה. הוא גלגל את זה אוטומטית, סבבה. ואז זה ביקש. זה גלגל ואז ביקש. מוזר. וזה יצא אותה תוצאה. לא, רגע, לא משנה. אחרי שגלגלתי זה כתב שם בקטן. מגניב. או, מגניב. כן, אוקיי. אוקיי, איך אני מחפש קסם ומוסיף אותו? כי חסר לי קסם. אתה פותח את הספלבוק שלך, ואז אתה עושה קונטרול רווח, ואיזה לך שאתה רוצה? Magnify Gravity. I think we can do that. הוא היה prepared? כן, הוא היה prepared, הוא פשוט לא היה prepared פה, הכנתי אותו כל, אני מכין את ה-prepared יותר ב-D&D Beyond משהו. אתה יכול להכין לחשים לפי דרגה פלוס אינטליג'נס פלוס אחד, נכון? 16, אוקיי, לגיטימי. רגע. דרגה פלוס זה פלוס אחד. כן. מה הלך שעושה? זהו. תראה להם. אני הולך לפה, אני אנסה לעלות פה על הקופסאות גם. טוב. נגיע לפה. אני בודק דברים, להתעלם מהגלגול שלי. סבבה, אוקיי, אני פשוט. אוקיי, ואני אטיל עליהם. זה... הנה זה. בוא נטיל על המשתיים. זה פן. שוב פה. מה זה? מה עשית לנו פה? Magnify Gravity. אוקיי. 10 foot radius sphere on a point within range. Constitution saving throw. On a fail save the creature takes 2d8 force damage. שזה אומר כולם חוץ מאחד. הוא הטיל את זה מסלוט גבוה יותר? כן. אה, זה 3d8. סבבה. זה מה שלא היה לי מוזר. לא, זה לא. רגע, on a success, creature takes half damage and no reduction to speed. speed half, אוקיי. בסדר. כזה, תעצרו. וכל דבר על הרצפה, יותר קשה, צריך להתאמץ כדי להרים. כן, אתה, דברשן, תאר לנו איך אברוס מטיל את הלחש הזה. אוקיי, אברוס. רגע, יש לזה איזשהו material component? כי אני לא זוכר. לא. אתם יודעים, אברוס כאילו בא ושולח יד לגלימה, והוא כאילו מוציא מה שנראה כמו מטבע שחור, שהוא פשוט, אותו רואים אותו ממלמל כמה מילים וזורק את זה, זה נוחת בזה, ופשוט נפען, כאילו, כמו חור שחור כזה, פשוט מתחיל להפיל, כאילו, ולשאוב את הכל אליו, גורם לכולם כזה. רגע, what the fuck? כן, זה נראה כאילו הרצפה מתחתם מתחילה לבעבע בשחור, ואז אתם רואים את כולם ככה ככה מתאמצים להישאר לעמוד, כאילו הכבדים פי שתיים. מצפן, וזהו. אז אבריל. אלם? כן, אני סוגר את האפקטים כפי שליטה. טוב, אז נכנסת לרייג' ותוקפת את השד הירוק בחמוד. לא! למה לא? אבריל ברייג' בסמלת ערב יפהפייה. כי הוא חוסם את הדרך לאויבים להגיע. על הסוס, עם חרב בוערת, בסמלת ערב יפה. אה, נפיתי אצלנו, לא משנה את הרגיעות. נוקבים שהיו ציירים טובים. זה היה...
ברגע שאברוס רואה את זה, הוא כזה... זה המתנת יום הולדת הבאה של אבריל. אני אמצא צייר, אני אעשה לו... אני אראה לו במייג'ר אימג' איך זה היה, זה היה. זה למדת, אני חושב באמת על אבריל בסמלת ערב, עם חרב בוערת, מחזיקה ביד השנייה סוס מלחמה, ונלחמת בניקלוס. מחזיקה סוס מלחמה, יפה. תופסת במשכות שלו, בעוקף שלו. מחזיקה סוס מלחמה ככה מלמטה, כמו ביש. ונלחמת בניקלוס, אני צריך... someone needs to commission that. אלא, תפעילי קודם כל רייג' באפקטים על אבריל. אני יכול לעזור בזה. אני אשמח. כל כך קטן פה, אני לא רואה כלום. היא המסך שלי הוא מסך ברזולוציה גבוהה ממה שאת רגיל לי. הנה רייג'. ואת תשכחי שיפ כשאת עוקפת. בשביל שזה יעשה את האקסטרה נזק. את צריכה לבחור אם את רקלס או לא. רגע, אני יכולה לתקוף דרך הדף, או שאני צריכה לעשות דרך הדף? את יכולה דרך הדף, כן. את יכולה גם דרך הדף. אוקיי. יאללה. אז זה יש, אם את לא, זה לבטל, מה, הוצאת את זה מרגע. הוצאת את זה מאקשנס? אופס. דבר שאני יכולה. מה? היא מחקה את האקשן של הפליים טונג. בוא ננסה דרך אינדוס. הנה, הוספתי את זה חזרה. עושית לך, עושית לך. תעשי. פשוט על... אני רוצה ללחוץ על השם פלנטה. כשאת שמה ליד השם יש את הסימן של הקוביה, את לוחצת על הסימן של הקוביה פה. את רואה? או, דאם. וואו! האם זכרת ללחוץ על אלט? לא. לא? לא, לא על אלט, על שיפט. על שיפט, האם לחצת על שיפט? אז ואמרת שהדלקת את התור קודם, אז חסר לך פה 4D6 פייר. תוסיפי בבקשה 4D6. זהו, נכון, אם אתה רוצה להוסיף נזק דברים, אתה עושה זה בהתקפה. אוקיי, אז הוא חטף 36, ואז עוד 15, והוא לא משאיר חתיכת דם על הרצפה, הוא גם כזה ככה... תוקעת בו את החרב ממש לתוך הכתף, זה מגיע לבוקרה והוא כזה מסתכל עלייך והודף את החרב חזרה אלייך, תופס את הפתע שלו ואומר well I'll see you in hell, והוא מתקלה באש ירוקה. או, היה לך קיירו מומנט. מיניה מסתכלת עליו, אתה ממש לא רוצה שהיא תראה אותי? אני לא מבין אותם. אברי, לא למרוח אותי עם הסוס! סיום, כרגע שברה לו את הפרצוף, הוא באמת רוצה שהיא תגיע עד לגיהנום ותעשה לו את זה עוד פעם? אני לא מבין את זה. לגיהנום יש לו את המגרש הביתי. גו, גו. סיימת? יש לך עוד מתקפה ועוד אויבים שאת יכולה להתקדם אליהם. אז אני לא אדרוך. לך תדע. אני אדרך את מידי תוך כדי שאת מתקדמת. שכחתי, ברגע שהבחור הזה כאן חוטף נזק, הוא גם הופך... יש לו דפרטל. כן, יש לו דפרטל. בואו נראה. גם אני אגרגל... תראו לנו לצ'אט, שנקרא את זה. לא, אני לא רוצה להראות לכם מה בדיוק יש שם. לא, אז תעשה לנו את הנזק. יאללה, מה אנחנו צריכים לכתוב? מה זאת אומרת? נזק, כמה אנחנו חוטפים? לא, אתם לא, הוא הופך לקמפיון. הופך למה? בחור פה, אוקיי. כן, זה שפה. הבנתי, חשבתי שהבחור שמת, הגדול, מתפוצץ עלינו, כמו שיש חלק מהשדים שעושים. אלון, המגניפיי גרוויטי פועל גם על מי שנכנס אליו? מה? Until the start of your next turn, any object, תתתה, לא. אני חושב ש... לא, זה each creature in the spear on the turn when you cast the spell. When you cast the spell, כן. אוקיי, אז זה לא... זה לא משפיע על מי שנכנס מחדש, אוקיי. אבריל, את מתקדמת? זה גם הפעיל ראונד שלם, כאילו. כן, זה התור הבא שלו. היא לא יכולה להזיז את הסוס נראה לי, את יכולה להזיז את הסוס? תגיד, תביא את הסמכלה שאת רוצה, אני אזיז את הסוס. אז... זה נכון, כאן, וסוס לפה. שבתי לחצי שיפט כשאת עוקפת. Yeah, why not just do what you did again? כן,
כן, היצורים האדומים הם לא חברים. מוודאת שהם לא עצרו אותו. לא, לא, אין צרעות, אין צרעות. יש סיכוי של אבריל משקיעה 5 פיט מהתנועה שלה וקוררת את מידנייט איתה? אני צריכה להגיע לגובה זה גמד, היא גמד ומידנייט נמוכה, יואל. היה לו רזיסטנס לפייר, אבל זה היה כל כך נמוך שלו, בסדר. זה לא עזר לו בהרבה. זה לא עזר. זה היה עוזר לו, אבל זה מביא כל כך נמוך שהיה בסדר. אז גם, קריט גרבי. אלה! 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 דמג'! אלה! דרך אגב, על הכרטיס התקפה של משל של הפליים טאנג יש אדר פורמולה. זה מגלגל את הכל. אפשר לעשות את זה גם. לחצת רק על האדר פורמולה איכשהו? לא, אני לחצתי על זה, אני לחצתי על זה. אוקיי, אוקיי. על הסימן של הקובייה ליד המילה פליים. משמאל הפליים. על אלט. על שיפט. את לא עשית רקלס אז את לא יכולה אלט. רק אם היית עושה רקלס זה היה אלט. בם. אוקיי, זה לא פועל השיפט, אז צריך חצי בצ'אט על האדר פורמולה, אוקיי. מוזר, כן, צריך חצי על האדר פורמולה. אוקיי, אז 26 פוגע, זה... והאדר פורמולה מחשב את הנזק מחדש סך הכל. כן, עושה הכל. אז, אבל אני צריך לחצות את זה, כי זה 11... לא לחצות הכל. כי זה 11 רגיל, ועוד 4 פייר, ואת רואה ש... את מרביצה לו עם החרב, וחלק מהכתף שלו עולה באש, הוא כזה I get this at home all the time. כן, גם אותך אני אפשר לפגיע לו. ערן, סמן אותו במשהו שנדע שהוא ההקסט. שהוא ההקסט. כן, הוא ההקסט. הוא ההקסט. איפה ההקסט? כן. מצאתי. סבבה. הקס של מה? כוח, כוח. הם שדים, הם נראים חזקים, נכון? היה הגדול היה נראה ענק. כוח. כן. אברי סימה, אני מניח. סוס ראשון. לא. לא סוס ראשון? יש עוד שדים בדרך. זה ספציפית. הוא הולך לכאן ולכאן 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 ואני חושב שהוא יעדיף להילחם במשהו שאינו רחוב מאשר משהו שכן רחוב אז לונג סורד ולונג סורד מחטיא את הוורהורס אחלה אתה איך לוחם שיר צקר איך לוחם במסדרון לא פוגע בסוס פשוט נפלא. סוס. סוס. סוס קצת ממתין בבקאפ. וגם זה יעמוד, אני מניח יכול לעמוד מעל שיר, מעל מידנייט. אולי כן ננסה לטפס עליו. והסוס של אבריל מקשיב לה, נכון? הוא פשוט עושה מה שהשאיר אותה. אז הוא לא, אז טכנית אין אותו. ואז גם הוא יגיע לכאן וימשוך את הקמביון הזה לאחור בזמן שהוא נכנס מקדימה היי, זו המטרה שלי! שיר צועקת עליו ויעשה לו גם לונג סורד הסוס עדיין עומד אחרי המכה הזאת אבל אחרי זאת כבר לא לא, אני יכולה להשתמש בריאקשן שלי בשביל לקחת אין לך מאונטן קומבט, אין לך מאונטן קומבט, את לא... אני רוצה שתגלגלי דק סייב. אבל זה לא קשור למאונטן קומבט. לא, כדי לגרום ל... נכון, זה מביך... יש לברברי יכולת, יש לברברי יכולת כריאקשן. לעשות מה? להוריד את הדמג'. מה את רוצה לעשות כריאקשן? נכון, היא רוצה להוריד את הדמג' שלו. רגע, להוריד את הדמג' שלו, נכון. אני יכולה לעשות 3D6, להוריד דמג'. אז תעשי את זה. יואל שונא את זה. כמות הפעמים שעשיתי את זה באיזשהו קרב של יואל והוא כזה לא, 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 ויואל כזה כן, כן, כן מה השם של היכולת? זאת שאלה נדרת, נחפש את זה? ספיריט שילד ספיריט שילד, נכון אז קליק דאט ריאקשן זה אקשן ריאקשן מה? מה? כן, זה תחת האקשן זה פה למטה זה באקשן, זה תחת ריאקשן, זה הכי למטה
זה הכי למטה. הכי למטה! ארבע. כן, לא עליו. ארבע זה לא מספיק, הוא עדיין נופל. אוי... וואו, זה הגלגול נוראי, סליחה. אז גלגלי דק סייב. אחד, שתיים, אחד. כן. קרוץ הפילנדרום. די נוראי. את לוחת, תלחץ פשוט על דקסטריטי, ואז נפתח לך את אפשרות לבחור בסייב. על המילה דקסטריטי. או בסייב גם למעלה, כן. ארבע בשלוש די שש. לא, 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 זה הדמות הלא נכונה, הדמות שלי מסומנת, רגע. שלוש די שש ממוצע זה עשר וחצי. עשר היה עובד. כן. אלא, פשוט תלחצי על המילה דקסטריטי בדף דמות שלך וזהו. זה מה שנקרא חוסר מזל. מעל המספר. That's why we play, because the dice make it fun. אוקיי, ולמען האמת, הייתי אומר שאפילו ביתרון אם את רוצה, אבל זה מספיק. כי זה סוג של danger sense. אז הסוס נעלם, ובהפגנת מיומנות אקרובטית מדהימה, אבל פשוט נוחתת על הרצפה בהירו פוז, כמה, ואולי אפילו כזה, who's next? אחרי תבחרי באיזה ריבות רוצה ליפול, את יכולה לבחור כל אחד מהארבעה האלו. אוקיי. אוקיי. זה היה תורו. מישהו נתן נשק לטריסבן? רגנר אמר שהוא מגיש לו באטל אקס. זהו, אבל מידנייט אמרה שהיא מביאה לו איזה משהו אחר שעושה יותר נזק. מביאה לו את הסיכה עם הלחש. אבל הוא בסוף הלך אחורה, אז אין לו נשק. אני אקרא לו לבוא, בכל מקרה, לבוא יותר קרוב לסוס. לבוא? אם הוא רוצה... יותר קרוב לסוס. כאילו, זה פרי אקשן מצידו אם הוא לוקח ממני משהו, לא ערן? אם הוא פשוט כן שולף את זה ממך, אז כן, זה יהיה פרי אקשן. שור, אז אני אביא לו וור אקס. אני מאמין שיש לי את הוור אקס של הפלוס אחד. רגע, הוא זמין, הוא על החגורה שלך, הוא שליף או שהוא בתא או בחור איפשהו? הוא שלף את הציוד שלו. כן, זהו, כשלפתי את הציוד, אז כבר יש לי אותה. אז וור אקס פלוס אחד, יפה. כן? וור אקס פלוס אחד, וור המר פלוס אחד. וור המר פלוס אחד, כן. אז טיפה שונה, זה שם אחר. וור סטאפ איז וור סטאפ, כן, יש לו וור המר פלוס אחד. אחלה של דיגובה. אוקיי, צריך לעשות את זה קצת ידנית, כי אי אפשר להעביר חפצים ל-NPCs. אוקיי, הנה ה-Warhammer שלו, ולמעט בגלל שהוא קצת יותר מ-Commander פשוט, אני קצת אשדרג את היכולות שלו. לא, הוא פחות, כי Commander עוד עובד למחייתו יהיו לו שרירים. כן, אבל הוא שומר לשעבר. הוא שומר בכיר. הוא high-ranking veteran. טוב, ה-Warhammer עדיין אצלך, אבל הוא עקרונית אצלו. אז למען האמת? כן, הוא יבוא לפה, יראה את הסוס, בדיוק מה שאני צריך. אני רואה אותו מתחת לסוס. זה, כן, קצת קשה לכוון את את הגבהים של דברים. אוקיי, התחלנו מחדש. אפשר תגיד לו, you are an armored, stay behind me. אני חושב שהבחור הזה יתחיל להוריד את מי שבא בראשון. אז פיירי מחטיא, פיירי מחטיא. אקסלנט. איזה יופי שהיא לא השתמשה ב... הוא גם... רקלט. מה זה הדבר הזה? אתה. פיירי. הוגע. רגע, היא לא חסינה לפייר דמג'. לא, אין לה רזיסטנס כבר לפייר, שיניתם את הסאב-קלאס. אז יכול להיות ש... לא עדכנו את הרייג' עם זה. שנייה, אז בואו נוריד את כל הדברים הסופר מיוחדים. הבונוס דמג' שלך הוא פלוס 3, נכון? אלה? שלי? כן. רגע, ברבריאן, רמה 11, כן,
פלוס 3, אוקיי, אז עכשיו זה תקני, היא עושה, הוא עושה נזק מלא, אז נוריד 15. וזה היה תורו, תור אברוס. טוב, כולם יושבים פה ביחד. כל כך יפה. יאללה. בואו נשגע אותם שוב. צריך לעבוד על זה קצת קשה, אוקיי. Magnify Gravity again. רגע, אלו אויבים? מי? מי שעומד מול אברל, כל מי שעומד מול אברל הוא אויב, נכון? נהדר, זה שמונה. אחלה. כן, אלה השומרים לא נפגעו עדיין, ונראה שחלקם הצליחו, חלקם נכשלו. אז damage to all, ואתם רואים את החבר'ה מקדימה קצת מתעבדים ש... מה יוצא מהם? או, מצוין. רגע, מה, למה הוא התרפש 61? הוא לא, הוא בצורה אחרת עכשיו. הוא מרמה, הוא משתמש בפולימורף. יפ. זה היה הם. זה היה אתה. זה היה אברול. כן. כן, יש פה שני שדים עצומים עכשיו, סקוויזינג אין דה הולווי. נהדר. אוי, נהדר. פיירבול. תגיד שהם יחסמו, מה פיירבול? ג'סט פיירבול. נו, יאללה, טוב, אני אסיים פה את... אני אגיד ל... איפה הבחור? אני אגיד לו להתקרב ואני אצעק לו בבונוס אקשן להתקרב, לא יותר מדי, ואנחנו נשמור עליו. זהו. ואני אדרך לפה כדי לא להיות לחלוטין בקו עם כולם. מה הסוס הזה עושה? אתה רוצה שיכנס לפה ויציק? אין לו באמת מקום להיכנס לשם, לסוס. It can squeeze. You're blocking me! הוא נכנס למקום, הוא יכול לתקוף, והוא יכול לחכות שהם אבריל תעלה גם עליו. הוא עושה מה שאמרים, זה לתקוף את הדברים הגדולים, אלא אם כן מישהו רוכב עליו. אז הוא יעשה... הוא יעשה עליו. הובס ויחתי. מידנייט. מידנייט הסוס אחד לפה בשביל לראות מה לעשות קורה שם. אני שם אותך ב-one feet כדי שאולי תהיה מעל הדמות. לא נראה לי שזה בסדר מדי. האם הארגז והסוס מהווים לי סוג של קאבר? כן, אפשר להתייחס לזה קצת קאבר, כן, זה סוס גדול והקטנה. נראה לי גיוני דווקא להתייחס לכל יצור שגדול ממך לפחות half cover. אם הוא נחשב כקאבר בכלל. מידנייט נעמדת ליד בחלק הקדמי של הסוס, מסתכלת מעל על הגז שנמצא מולה, מול הפרצוף שלה. האם הם אוהבים קור? היא שואלת מישהו. אברוש, שמעתי, קראת עליהם? כל מי שמיומן בארקנה או רליג'ן מוזמן לנסות לזרוק את זה. נגלגל רליג'ן. וואו, מה יש לי עם 11? אתה מבין את המספר הזה? אוקיי, אז אני אגיד לכם שאתם יודעים שלפינגס מסוימים יש עמידות לאש וגם עמידות לקור. ואתם לא בטוחים אם זה אחד. היא מסתכלת על הפין מולה. האם אתם אוהבים קור? שואלת אותה. אני אומר, יכולה להיות להם עמידות. הוא עושה לך כזה... וואי אחי, מתי תחצח את השיניים לאחרונה? מרגיש את זה עד פה. נראה לי שהוא אמר לא, אבל לא דוברת את השפה. לא יודע, לי זה ריח כמו גופרית וכמו... וואל... סטנות.
וכפירה. לי זה הכריח כמו חלשלושים. רגע, אתם רואים את זה בקול? כן. אחד הקמביונס מאחורה צועק עליכם בקומן, הוא אמר לכם לכו לעזאזל בקצרה. אני אענה לו באותה תשובה, ושיר אומרת, בדיוק לכו לעזאזל בסלסטיאל. כן, אייס נייף, איפה? על לב. אפשר לתפוס ארבע עם זה? אה, ככה, אוקיי. דקסטריטי, היטס, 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 פיילס, פיילס, פיילס. הקול זה רק לפיילד, מי שהצליח מתעלה מהקול, הפירסינג זה רק לראשון. אה, מה קרה? לאן הוא נעלם פתאום? מי נעלם? אה, נכון, זרקת על קינגלי. אז קינגלי חוטף את הפגיעה. זה עושה פירסינג דאמג' הוא חוטף את הכל קינגלי כי הוא גם נכשל רגע, הוא חוטף את הפירסינג דאמג' ואז on dexterity save call damage זה הכל או כלום זה הכל או כלום ה-15 כולל את הכל, אוקיי זה 8 פלוס 7 אז תחזיר את זה רגע אחורה הוא יחטוף את השמונה וכולם חוטפים עוד שלוש and yes it looks like they do have resistance to cold למה שלוש ולא חצי מ-15? חצי מ-7 7 היה הקולד כל השאר היה אייס נייף אתה זורק על המטרה הראשונה זה פוגע חוטף נזק של הפירסינג מתפוצץ חוטף קולד אוקיי that's my action. מי תהיה את הסוסים שלך חוסמים לי את הדרך? סטופ! לא, אוקיי, שיר יכולה לפחות בראשון בתור לפגוע בלי לפגוע בסוס, הוא לא מהווה קאבר כי הוא ידיד אותי. You can go under. והיא תורדת מאחורי הארגז עם המקל שלה. With the stick. שיהיה זה סטיק. לא, זה לא סיקל? לא משמש בסיקל בתור פוקוס? בשביל כתקיפה, לא, זה סטיק. הסיקל נמצא בארגז. אתה השתמשת מקודם בתקיפה עם הסיקל. זהו, התקפת את הקודם. מה? בשביל לתקוף מהר, לא להתחיל ליצור זה. אוקיי. כן, רגנר. אוקיי, רגנר, יסתכל לארווין, הוא יגיד לו, תישאר כאן. אנחנו נבוא לאסוף אותך. You don't have to tell me twice. מה זה? You don't have to tell me twice. אוקיי. אני... ואז רגנר יצא משם. אוקיי, יופי. לא, לא, מה אתה עושה? תגיד לו להתקרב. תגיד לו להתקרב אלינו. כן, יכולים לבוא פחות. תוציא אותו משם, בבקשה. למה? כי אנחנו יודעים שיש... תישאר פתוח. אני לא יכול להשתמש בקסמים, כי אני צריך לשמור על ריכוז. אני צריך שכולם יעברו. או, טוב, אז בואי איתי. תשכח מה שאמרתי לפני שנייה בדיוק. אבל יש שטים שם בחוץ. כשאתה לוקח... אנחנו נגן עליך. כשאתה לוקח את הרבים והולך איתו, שהיא אומרת, תחביא אותו מאחורי היין, שלא יפגעו בו השדים. זהו, אז בינתיים הוא מתחבא פה מאחורי הדלת. בוא רגע נגיד שהתחלתי שם, אז אני מגיע עד לכאן שזה 25 תחת של סוס יופי, כאן... מה זה? תחת של סוס אי אפשר לעלות על תחת של סוס? אתה רוצה לעלות על הסוס? אתה לא נום אתה יכול לעלות על הסוס זה לך את האקשן כי אין לך כבר מובמנט לא, אז... אתה יכול גם ככה עם בונוס אקשן לתקוף עם הפטיש נכון. אין הסוס כבר, תחסום את הדרך למקרה ומישהו יהרוג את הסוס. טוב, אתה, אוקיי, חוץ מי, אבריל, אתה הבא בתור משוריין ועמיד. מעולה, אני רואה את כולם. אני רואה את כל החברים. יש לו 20 יותר היט פוינטס. ערן? כן. אני רואה את כולם מכאן, נכון? את כל האלייס. ויותר שריון, כן. מה שאתה רואה, אתה רואה. מעולה, אז כן, אני רואה את כולם. בוא נראה, רק נוודא שאני רואה את כולם. מידנייט, אבריל,
תפסור, כן, מעולה, אני רואה את כולם, יופי. אתה רואה גם את טריזבן ואירווין? כן, כן, אני רואה גם את אירווין וטריזבן. טריזבן פה על הסוס, וכן, הוא רואה את הראש של אירווין, ככה מסתכל מעבר לדלת. מעולה, אז אני אטיל ברמה 5 את, אני אגיד לכם, ספיריט גרדיאנס. דרך אגב, לא בזבזת דרגה 5 ספל סלוט על הספיריטואל וופן. הספיריטואל וופן הוא רמה 6. הוא רמה 6? כן, זה למה הוא לא בזבז 5. אוקיי. זה די הגיוני. בסדר. כן, כי אין טעם להטיל אותו גם רמה 5. אוקיי. אני להטיל אותו 4, ועושה את אותו נזק. אוקיי, אז אני... חשבתי שזה היה 5. אני רואה שאתה בא להרוג את כולנו. כן, הוא בא להרוג את כולם, אנחנו לא מגלגלים דמג' של ספיריט גרדיאנס על ההתחלה. כן, כל האוצר של הכספת הוא שלי, שלי בלבד. אמרתי... אני רואה את כל חברי הקבוצה ומגלה שהוא עבד עם הסתנים כל הזמן הזה. בגלל זה הספיריט שהוופן שלו עושה נקרוטיק. עליתי עליו. לא, זה לא. הרגע בגדת את כולנו בשביל לעזור לסטנים, אתה די מרושע שחר. הסטנים הם הצדק, אתם לא מבינים אותם, הם פשוט לא מובנים. הבעיה היחידה כאן היא שאני לא רואה את האויבים. זה לא משנה, הם רואים את הנזק שאתה עושה בכל מקרה. שניים נמצאים בטווח. אוקיי, מים בטווח. אז אני אזיז את הספיריטואל וופן שלי לכאן, כי החברים שלי אומרים לי שהם קרובים, ואני אעשה... קדימה ותתקוף. אוקיי, ואני יכול לעשות התקפה בדיסאדוונטג' עם הספיריטואל וופן? כן. למה שלא תוכל? מעולה. אז אני לא יכול לסמן אותם, כי אני לא רואה אותם, אז אני פשוט אתקיף. בחיסרון. כן, אין בעיות. אז בואו נעשה את זה. רגע אחד. אוי, הנה הקסמים. קצת קשה לראות את הכל עם כל הקרוסלו והבלגנים. אתה יכול להזיז את הקרוסלו, אתה יכול להזיז כמעט כל דבר. כן? מצד שמאל יש כזה לגרור. כן, אני רואה. אוקיי, יאללה. וספלס. למה אני לא רואה ספלס? צ'קס, קונדישנס, יוטיליטי. פשוט תחץ על הספיר של וופן בלי... סלוט. אני יכול לחוץ על הספיר של וופן? רגע נער, רוצה לתקוף אותה מאחור? רגע. לא, הכל בסדר. זה רעיון גרוע, אני יודע. טוב, הנה. ספיר של וופן... תגיד לו, לבל 6 אבל בלי ספיר סלוט. כן, בדיוק. בבקשה. כן, וזה אמור להיות בדיסאדוונטג' ו... בסדר, זה פספס. זה פספס, זה פספס. אז הכל טוב. טוב, that was my turn. הכל אכן טוב. מעולה, אז זה היה תורי. כן, אז אני חושב שאתם רואים, אולי מישהו רואה כאן את בלאק ורבר מתיישבת על הקצה של החבית, ומה שהיא טוען מחדש את ההנד קרוסבו, מכוונת על אחד השדים, ואומרת, זה פחות הכל מה שאני יכולה לעשות עד שאני אוכל להתקרב. והיא תירה בהם הנד קרוסבו, יפגע. ו... סניק אטאק. שור. One per turn, idiot, you should have it. אבריל, תזיז אחד אחורה. אגב, אני מזכיר לכם שהספיר של הוופן שלי זה מלא... לא, אל תזיז אותו אחד אחורה. שיר גוררת את רגנר לפה אותו רבה. אוקיי. אני מזכיר לכם שהספיר של הוופן זה מלא אשכרה נשקים. אתה חושב שאתה... פטיש הענקי רמה שיש ועוד מלא נשקים מסתובבים מסביב. הנקודה היא שיש ארגז תקוע באמצע, אז הם כאילו מרכזים, צריך לתת להם... אם אבריל זזה אחד אחורה, אתה יוצר צוואר בקבוק עם הארגז. כרגע אבריל יהיה צוואר הבקבוק. אם אבריל זזה אחד אחורה, הארגז יוצר צוואר בקבוק איתם. אוקיי, בסדר, תור הבא שלי אני ממשיך להתקדם לכיוון שלהם, ואז בכלל... אלא אם כן מישהו יגרור אותי. טוב, אז אתם רואים את החץ ככה נתקע מתחת לעצם הבריח של השד, ופשוט ככה חץ קטן שינק, וכזה והיא מתחילה לטעון את הנשק מחדש. איזה מין גנבת מפורסמת את בלי נשק קסום?
היא ככה מחווה לרייפיר שיש לה בצד. היא גנבת, היא לא אססן. אוקיי, אז זה אני חושב שתתחיל מלהוריד את הסוס. אז הוא תוקף רגיל, הוא חכם. לא רגיל, שניהם חיסרון. כאילו, הוא תוקף ביתרון בגלל שהסוס סקוויזינג, והוא תוקף בחיסרון בגלל שהוא סקוויזינג, אז זה רגיל. ערן, אתה זוכר את הנזק של הספירט של הוואפן, נכון? זהו, בדיוק רציתי... לא, ספירט גרדיאנס. של הספירט גרדיאנס. רציתי לשאול אותך עם כמה קוביות הוא עושה עכשיו, הספירט גרדיאנס. אוקיי, ברמה 5 הוא עושה, אני אגיד לך... רול 6d8 פלוס לא בלי כלום פשוט כן 6d8 אוקיי רול 6d8 8 לא רע כל הרוחות של כלי עבודה ארטילאים עוברים דרכו ואתה רואים ככה מתאמץ נגד זה ואז החלטתי שהוא לא יתקיף את הסוס מה שהוא עושה הוא פשוט קורא לאנרגיה קסומה ומטיל על עצמו מירור אימג' שזה יעזור לו מול לדבר הזה אחלה של אפקט אבל יא, it's cool באמת שכן, הוא ממש יפה אה? מירור אימג'? אני לא רואה Is it my turn yet? לא NOT YET WHERE IS HE? כאן וכאן Revocable והוא קצת תקוע שם כרגע, אז שם הוא יישאר, תור שיר טוב, שיר, אני מזכיר לך שאמרנו שאם מכניסים אם בתחילת תור כלשהו, לא בתחילת התור של האויב לשים מישהו לאזור הזה כן פועל הספיריטואל גרדיאן נכון? שיר גוררת את רגנר לפה אוקיי תזיז את הרגנר לכאן בבקשה מישהו? לכאן? אוקיי קול תזיז את הספיריטואל גרדיאן על רגנר אני... אתה יכול אמור להיות בעל היכולת שנייה יופי אני רק אציין שזה גם עבר דרך זה רן נכון תן לי שני ספיריט גרדיאנס שלושה בטווח נוספים שלושה אחת שתיים שלוש לא הם כבר היו הם כבר היו בטווח? כן הם חטפו את הנה אוקיי אוקיי אז לגלגל עוד פעמיים 6d8? כן קול 18 ו-19 תתעלמו מהזה עם הלחש, זה לא שווה את זה, הוא סתם גוש שחוסם את הדרך תתעלמו עכשיו אני חושב שהגדרתם כמו שצריך את הלחש אז אני, תוקף אחת? האם זה... רגע זה הכפיל את הנזק? כן 31 קיבלת 16 למה 16? כי הוא... זה... איך שעשית את ההכפלה של הנקרות? כן, זה לא מות... של הקריט? זה לא מות 14? איך עשית ההכפלה של... למה... מה 14? איך הקריט פה פועל? מקסימום ואז גלגל שוב. מקסימום ואז גלגל שוב. אז כן, 16. יש 6 נקרוטיק ו-10 פורס. 6 נקרוטיק ו-10 פורס. אוקיי. אז 31. בים. Still standing. ועוד איך, שכחת 11 רדיאנס. Not standing. יופי. שיר אוהבת את זה שיש שניים גדולים שלא עושים כלום וחוסמים את הדרך, אז היא מעבירה את ההקס אליו, ואת השאר הקרניים פשוט. אז. בונוס אקשן אפשר לעשות בזמן האקשן שלך. אז רגע, אז תוריד למתקפה הזו שתי, פחות, עשר, רק 10 נזק. רק 10 נזק. וזאתי תהיה רק 5 נזק. ואתה יודע, אמרת אי אפשר את הדבר הזה. רגע, מה? למה הוא הוסיף 5? You are the one who clicked the stuff. והיא תעשה, כן, היא תעשה Quick and Eldritch Blast, שזה יהיה... אחת. מחתי שתיים פוגע
3? מוריד. ספלט. כן. תתחילו להרוג אותם כבר. אין ספלט, הם מתמוססים. יופי, ושיר אומרת, תתחילו כבר להרוג אותם, ומסיימת את תורה. זה מה שאנחנו עושים. אני יודעת, אבל אני רוצה לצחוק עליהם, רגע. הקמביון הזה שם מסתכל עליך, לגמרי צודקת, והוא מצביע עם האצבע שלו על אבריל. ביאם. אין לו... למה הוא תוקף? הוא תוקף גם אותי? לא, רק את אבריל. אז הוא פוגע באבריל ככה. אין לאבריל קאבר מסוים יד אמרה? אף קאבר לא עוזר לה. לא מהם. ועוד 12. טוב, אירן, אבל אין לה אף קאבר כי יש מישהו בדרך וזה ריינג' אטאק, שזה כמו שאמור להיות תמיד. האם זכרת להתחיל את זה גם על המתקפות שלנו? האם אתה רוצה להתעלם מזה? שזה ידידים, אני לרוב מתעלם מזה, אין כאן זה המון. אוקיי. הגיוני. אוקיי, אז עכשיו תורו. והוא... ידחוף את הסוס. אז בוא נעשה אתלטיקס שלו. האם שיכול להשתמש בריאקשן כדי לעזור לסוס כי היא ממש מאחוריו? לא נראה לי. ניסיתי. הסוס לא זז. No, it's a horse. Of a whole different color. אז הוא יעשה את זה שוב. You're fighting a war of horse. אז הוא פשוט דוחף את הסוס אחורה, מגלה את מידנייט מאחורי הארגז. שכחתי, תן לי עוד ספירט גרדיאנס. או, מעולה. צריך לעשות פסט של זה. מה עוד צריך לעשות? אתה יכול להגדיר את זה בתור... אתה יכול להוסיף באינבנטורי וופן ולהגדיר את זה, לתת לו את השם ולומר לו כמה לגלגל פשוט. כן, גם אפשרות. זה מה שאני עשיתי לחצי מהלחשים שלי. ותור אבריל. אוקיי. עזבתי, ידיים באוויר. סמני את אבריל, שיר מסומנת. רגע, הווירטואל משין לא עובד כבר? לא, יש לו בעיות עם ההגדרות של הרשת, אני לא מצליח להגדיר לו כמה מהרשת לקחת. אוקיי. אז מסתכלת על החבר שמולי ואני אומרת לו, חבר שלך אמר שהוא יפגוש אותי בגיהנום, אבל לא נראה לי שאני אגיע לשם. אם תיצור לו דש. תוקפת ביתרון בכל מקרה, אז אל תשכחי אלט. אלט שיפט. לא, לא צריך, השיפט לא פועל פה, פשוט תלחצי על הקובייה עם אלט, ואחרי זה יש לה. עכשיו את לוחצת על אדר פורמולה וזה עושה את הנזק כמו שצריך. לא סימנת אותו בתור מטרה, אבל אני חושב שזה פספס. רגע, החבר'ה לא אמורים לגלגל wisdom save כל תור שהם אמורים לחטוף נזק? כן, לא גלגלת את זה בסוד? לא. אז תגלגל, כן. כן, הם אמורים לגלגל לחצי, כאילו, אם הם... אוקיי, מה ה-DC? DC 16. אז הוא עובר, אז הוא חוטף רק חצי. תגלגל לי עוד פעם מתקפה, פספסת הראשונה. And it says you hit the spiritual weapon. Yeah, רגע, מה? איפה הספיריטואל וופן? מתחת, כן, תלחצי קצת רחוק, כי אני כאילו תופס 4, 2-2. אתה יכול לתקוף ספיריטואל וופן? You can't, it has no hit points. עכשיו את עושה את זה. כן, עכשיו כיוון נכון. שאתה פוגד במלכה שלך. עם אלט. 15 לא פוגע בכל מקרה. תחפתי על אלט. תקפתי פעם שנייה, לא תקפת פעם שנייה. למה זה לא מלחץ? אופה. או, עכשיו תלחצי על האדר פורמולה, עכשיו זה עשה. אוקיי, אני אקח את הסלאשים מהמקורי כי זה יותר נוח לי. ואני אקח את הפרייר מהשני, שזה 9 שנחצה לשניים. 4. 4. זה היה נזק? זה היה נזק. עוד אחד?
היא כבר עשתה שתיים. איזה עוד אחד? איזה עוד אחד? זה... עדיין דחוף לכם שאני אלך צעד אחור? לא, לא. רוח על רגנר פה. לא, לא, תשארי שם, תשארי שם, זה טוב. אוקיי. או שתקרי את רגנר לידך, שזה יותר טוב. יש ארגז. רגע, אתם פשוט גוררים את רגנר לכל מקום כאילו... רגנר, בוא לכאן, רגנר, בוא לשם. תקשיב, תדמיין שרגנר הוא דיסקה ענקית עם להב מסתובב, שאתה מחזיק אותו עם הקל באמצע, פשוט מדיח אותו ככה מול לידך. קח את הדיסקה, קח את הדיסקה. הייתי מרימה אותו ומניחה אותו על ארגז, אני יודע שתי תפוצות. יש לך... נשק דו ידני, יש עוזבת נשק לנשק, מרימה את היד וזורקת גמד. מרימה את היד ומניחה אותו על הרגע. פשוט תראו לי איפה לשים את הדמות או ש... אחד מתחתה. איפה? אה, לידך כאילו, כאן כאילו? כן, לחסום לב את הדרך. יאללה. ואז אתה עושה את הספיריטואל זה. ואז אתה תופס את הבחור הזה פעם ראשונה בתור. הזזתם את האבריל, במקום להזיז את ה... אוקיי, אז הוא יגלגל wisdom save ויצליח. גלגל את הנזק. יופ. רטדודודו, 6-8. 26. אז 13. וגם הוא מתעוות לו בכיף ויוצא ממנו... למה האבריל זזה? לא הבנתי. אבריל, כן, למה הזזת את אבריל? יוצא ממנו כזה. אל תשכחו, תמיד תגררו את הכהן הגמד השכונתי כדי לעשות יותר נזק לאויבים. אוקיי, אז אחרי אבריל, סוס. סוס נמצא תחת פיקודו שלו. אז... תחת ריזמן. אז הוא יזוז לכאן ויכין את הפטיש שלו. במקרה ומישהו יתקרב. יש פה שד ש... רגנר אבריל שיר גלגלו קופסרים. אני או רגנר צריכים לנצח. אני או רגנר צריכים לנצח. קלריק הוא מטרה קדושה, צריך לתקוף אותו. בינתיים שיר מובילה. חצי מלאכית עם מטרה קדושה. כן, אני אהב ליטרלי עם הכנפיים בחוץ. ואומרת להם, לכו לעזאזל בסלסטיאל. אוקיי. You win. You win. שיר מותקפת? לא, טעות בלחיצה. אז אתה עדיין בסיקרט רול. כן. החטיא. שיר כזה עשה. כן, אמרה, פריזמן נכין את הפטיש שלו. ניו ראונד, מידנייט. מידנייט צועדת די מטפסת פיזית על הגמד. שנייה, ייקח רק רגע, מטפסת, מסתכלת, ומטילה ספל. עכשיו, איפה... What kind of spell? A nasty one. אתם יודעים מה? שנייה, עצור רגע, לפני שנמשיך. תחשוב, אל תעשה עדיין, נגמרו לי המים ונגמר לי הסטרפסילס, אז אני הולך רגע למלא, הפסקה קצרה. זמן להביא אוכל, ואני צריך אחרי זה לבדוק למה הגדרות הרשת של הווירטואל משין לא פועלות לי. יש לזה רשת אבל לא מספיק, אני מנסה להקצות לזה יותר. למה? אתה לא רוצה לי, חשבנו שעד עכשיו אתה כבר תהיה סגור עם הדבר הזה. אני כל השבוע הייתי עסוק, ממש עסוק, חזרתי הביתה מאוחר בערב ונרדמתי, ואז ביום ראשון לא היה לי אינטרנט. שנייה. I have a spell, שהוא area of effect, ועושה... נקרוטיק, אני חושב? נקרוטיק סבבה, אני שנייה חוזר, אני צריך לקחת אוכל. Area of effect שעושה נקרוטיק דמג' קונצנטריישן, זה אומר שהסוסים יעלמו, אבל הוא פוגע בכל מי שפצוע באזור. זה כולם. כן, הם לא יכולים לא להיפצע שרגנר בסביבה. רגנר is a well-oiled damage machine. לחלוטין. לחלוטין זה פשוט... זה משהו מובחין. השאלה נטיל את זה בלבל הרבה יותר גבוה. לא... שמע, הקלריקים הם מדהימים.
זה לבל 2. אני אעשה 1 קוף 8 פר ראונד לכל יצור פצוע. דרך אגב, יואל, נראה לי מצאתי את הקסם שדיברת עליו, אייס אססי? זה מה שדיברת עליו? לאברוס? קסם יפה, קסם יפה. יש שם קסם מפחיד. כן, זה קסם מפחיד. ואני לא חושב שזה הקרב האחרון, יש לנו את הבוס עדיין של המקום, אז אני עושה קצת ריזרב ליכולות שלי. אז אתה אומר לבל 2? כן. הם חמודים, אבל הם לא הביג גאי. אוקיי. אנחנו צריכים להיזהר לא להרוג עטילים, ככה שרגנר לא יכול לעלות עם הקסם שלו למעלה. לפעמים כמה אנשים תמימים צריכים למות כדי שאחרים יוכלו לחיות. אתה רוצה להרוג אנשים מול ה... אתה עובר להם לצד האפל מאוד מהר. אתה לא רוצה להעבר מול סמנכ"ל המשטרה. אולי, תראה, לפעמים גם סמנכ"ל המשטרה צריך לדעת שחוקים נועדו כדי שיפר אותו. מה זה אייס אססן? קסם. שיוצר שיבוט של אויב, של מישהו, והשיבוט הזה יש לו את כל היכולות של האויב, ו... כל המטרה שלו זה לצוד את האויב שלך או את עצמו. סוג של גרסה מגילה של סימולקרה. אוקיי, ספלס. אוקיי, בואו נחזור למפה. כן, ספלס. What are we spelling? Concentration, the end of course. אוקיי, מינה אומר, כל מי שעשו על סוסים, סורי, הם הולכים להיעלם. באתי להלכה שם. או, נפלא. אז שהיא אומרת זה, שהיא אומרת טריזבן, אתה לא משוריין! תפסיק לעמוד מולי! Decomposition. Any enemy under half their hit points. 60 foot radius sphere, additional 8.8 necrotic damage at the beginning of its turn. אז זה יכול להיות נחמד. כן. אז זה זו. זה סלף, זה כל מי שסביבה. לא, זה פוינט. רשום סלף. טוב סלף. אז כל מי, כל אויב שסביבה, שיורד מתחת. Centered on you. אוקיי, אז centered on me, פשוט יש איזה... target circle, שמתי אותו במקום. כן, אני מנסה למשוך אותו. אוקיי, הצלחתי. זה די גדול, זה יוצא מהמפה. A little bit, yeah. היא מסתכלת עליהם ועושה להם I don't like you! ואין לי שריון ומגן שאני יודע עם בתיק! בלום! ומתינה את זה. אוקיי. קונסייס? זה בתחילת תורם. אז תזכיר לי בתחילת תור מישהו. כן, זה כל תחילת תור, אם הם מתחת לחצי חיים. הלו, זה לא... מה? איזה קונסייב? זה לא, זה אין קונסייב. אין סייב. זה מדיסין צ'ק. אין סייב. יש דרך לעצור את זה, אבל זה אין סייב. כן. איתן נאסי ספק. אוקיי, סיימת? מידה, יורדת מהגמד? אני... ערן, תקרא בבקשה רק את הפסקה האחרונה לפני את higher level, כי זה כן יהיה מאוד רלוונטי. יא, אני יודע. זה אומר שמידה היא צריכה לומר לנו A או B. להמשיך? מינאי תופסת... בשנייה שהם חוטפים את הזה מרגנר, אז זה מתחיל. מינאי תופסת... איך הדבר הזה לא קונצנטריישן? הוא קונצנטריישן, הסוסים צריכים להיעלם. או. הרי יש VSC, שים לב, ערן, C לקונצנטריישן, ליד הלבל. רייט. מינאי מוציאה מהפאוט שלה, מה שנראה כמו צמחים עלים ימיתים, עושה להם... וזה הופך למין סלים כאלה שנכנסים לתוך האור ו... ואיפה שהפצעים. פיכסו. זה מידנייט.
אתה מגלגל דקסייב במקרה לטריזבן שנעלם לו סוס? כי זה משעשע? אם הוא יקשל? זה משעשע אם הוא יקשל. אוקיי. למה קצת מגעיל לי שהטמפל הזה ממלא כל המפה בסימן, אז אני מוחק אותו. זה כל מי שבאזור שהוא יהיה ומתת נזק. כן, זה כולם. כן, הוא מכוון על אבריל, אז הוא ימשיך לראות על אבריל. הוא התחיל את התור. כן, אבל הוא בעל 50%. והוא לא חוטף נזק כי הוא מחוץ לצווח של רגנר. צריך שמישהו יפגע בו. שיר תפגע בו, אל תדאג. This one hits. And this one also hits. הוא גם... מכוון על זה שתקף את שיר? כן. יש לי, חשפתי מאוד לו שזוכר מי תקף את מי ומה מכוון. אז כן, הוא זוכר את שיר, והוא מכוון עליה, ו... badly misses. היא תעבור לפה כדי שיהיה יותר נוח לכוון, והיא תראה על זה שלא מכיל mirror image, ותראה בו 1, 2, פוגע, עושה קצת נזק, ומוסיף sneak attack. שכחת לתקוף את שניהם ביתרון. שכחתי לתקוף את שניהם ביתרון? כן, כי הוא סקוויזינג. כל אחד הם הוא עותק רגיל. אחרי זה בתור מתקפה ראשונה, תעשה עוד עותק, אם יש לו עוד אחד. אוקיי. עוד שתי נזק, ראית למה זה היה שווה? ובתחילת אורו אמור לחטוף 1-8. אז תראה לך איזה אייקון. הוא גם בעל 50%, אבל הוא צריך לעשות... לא, אבל... כל מי שחוטף נזק מתחיל דיקי כתוב, לא? כן, אבל הוא עדיין לא חטף... נכון, הוא חטף נזק, אבל עוד לא תורו. שים עליו אייקון, אני אומר. אני אסגור. איך אתה רוצה שאני אסמן את זה? דיזיזד. יש דיזיז. אני זוכר שיש. Exhaustion, burning, charmed, unconscious, wet. Lot of frozen. איפה זה? כן, אני חושב שאמרו להיות diseased. בינתיים תזכור... בוא נקרא לזה acid weapon. אסי, יופי. אוקיי, הוא כן יגל wisdom save נגד ה-spirit guardians. והוא בכל מקרה תסמן גם אותו ב... זה תחילת תורו, תוריד לו 1-8, הוא מקבל... הוא ב-100%. הוא חוטף נזק על תחילת תורו, מה קורה קודם? spiritual guardian או decay? אני אגיד ש-spiritual guardian בגלל שהטלתי את זה קודם. אז הוא כן חוטף את ה-8. כי שניהם זה תחילת תור. זה פשוט, איזה אורדר עושה אקטיבי תחילת תור, אתה מבין את השאלה? זהו, אני חושב שניהם פועלים ביחד וה-D8 לא פועל הפעם. בסדר. אין בעיה, אני לארג' כי הוא, ב-accumulating הוא עושה כל כך הרבה נזק. אוקיי, הוא יכוון על הכהן, כי הכהן מעצבן. למה? אני לא עושה כלום, אני בסך הכל עומד ואנשים גוררים אותי לכל מיני מקומות. זה טוב שהוא תוקף אותך, תקבל את זה בשמחה. לא רוצה, לא רוצה שתקפו אותי. הוא תוקף אש. אתה פורג' קלריק. אני יודע, אני צוחק. ואתה עם שוויון גבוה יותר משיר. כן, אבל לא נועד את זה שיתקפו אותי, אני אמור להרים אתכם, אתם נופלים. שים עליו חרב אש, חרב אסית. כן, נכון. תודה. הוא. כן. הוא, רגע, לא תקפת, תקפת איתו. נכון, צריך לעשות wisdom save. צליח. נזק. נזק. כבר זרקתי 8-6, תזרוק עוד אחד. זה מישהו נוסף, כן. כן, זרק אחר. קול. יש פה הרבה מטרות שאתה פוגע בהן, תשמח על זה. אני שמח, אני רק רציתי לוודא שזה... 15. הוא עושה בומפ לכאן. האם הוא... סליחה, הוא לא עושה את זה ככה, הוא לא עושה את זה ככה.
פוף. עדיין, האם הוא מתחת 50%? לא. אבל הוא חטף נזק. הוא חטף נזק, יואל, זה לא משנה. כן, הוא חטף נזק. והוא עכשיו כבר לא יותר סקוויזינג. והמטרה הראשונה, והכי קלה, זה טריסבן. אז... one axe to the face. And טריסבן is down and bleeding. לא, אני לא חושב, אני אגן עליו. גלגלית הנקודות שלך. היית העכבר. לא, שני שש. היית העכבר, זה לא, את לא, זה באקשנס בסוף, לא בפיצ'רס. גם פה יש את זה. אבל בסוף, לי עד למטה. שלוש עשרה. לא זו? 13 זה לא מספיק. זה עדיין משאיר 11 שזה יותר ממה שיש לו. לא, אני לא רוצה שתהפוך לכתם. אני לא רוצה שתהפוך לכתם. אבל הוא על הרצפה. He is down. אמרתי לכם לשים אותם בבור. רגנר, אתה יכול להחזיר מישהו לחיים? כן, כן. שתהיה לך כתם דם על הרצפה. הוא לא מת. הוא named NPC ולכן יש לו death saves. רגנר. כן, אוקיי, אז בן אדם הוא נפל, בוא נראה, איפה הוא בדיוק, זה שנפל? כאן, אוקיי. טוב, אז מה שאני אעשה, כן, אני אעשה דבר כזה. אני אלך, אני אצעד אליו צעד אחד. אני אטיל עליו קיור וונדס רמה אחת. בוא נעשה זה. ערן, אתה נכניס עכשיו את השד בתחילת סטורות שהיה כבר קודם, עד כאן. Cure Wounds, רמה אחת. אוקיי. מדהים. יש לו ארבע חיים. פיזית, גרור אותו לתוך קוביות יין. מה? תגרור אותו למטה. תזיז אותו מהשד. כן, כן. אני גורר אותו אחורה. אני אזיז אותו ל... רגע, שאני רוצה ממך. בלי לזוז בעצמך, זה המקסימום שאתה יכול. אוקיי, אז לא, אז אני... אני אנסה לזוז בעצמי ולגרור אותו לכאן, כאילו. כאן פשוט אשר לתקוף אותו עוד פעם, כאן הוא יהיה... תביא אותו אליי, תביא אותו קרוב אליי. כן, קרוב לאברוס, לאברוס יש את הפורטבל הול. צריך לשים שם גם את ריזבן וגם את ארווין, כמו שאמרתי מקודם. כן, כן. טוב, בסדר. שם בלאק וייפר. אוקיי. תזיז את בלאק וייפר אחורה. לא, לא, הכל טוב. טוב, אז זה היה אקשן. בונוס אקשן. טוב, אני אתקוף עם הספיריטואל וופן שלי את השד הזה. אז בואו אני אסמן אותו. ו... פלס. כן, כשארגן רק אחד מטיל עליו קיר וונד ואז פשוט מתחיל לגרור אותו אחורה אז זה תחף, זה היה הילינג וורד. לא, זה היה קיר וונד. סליחה, אז מטיל עליו קיר וונד וכן מתחיל לגרור אותו אחורה ואתה רואה אותו ככה I did not expect that. תוך הבור, אנחנו נטפל בזה מכאן. Spiritual weapon hits and does damage. קרונץ'. לא, זה בתחילת תורו, אז אוקיי. עוד משהו? לא. רברוס. אוקיי. איזה שד מוזר עם המירור אימג' הזה. ממש מוזר כאן. שיט. אני לא יכול לפתוח את הבור. זה הבעיה. כי זה אקשן? הפמיליה רצפיכה? לא, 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 זה לא... אני יכול לשים את השוטר איפה שהזהב שהוא גנב אותו. That's the point. I can't do that. טוב, אני אלך צעד אחד לפה. אני אזיז את הבחור שיהיה מאחוריי.
ואני אלך עוד צעד, ואז אני אבטל ריכוז על ה... מעבר קיר. על המעבר בקיר, שאף אחד פאקינג לא משתמש יותר, ואני אטיל... אין לייטנינג! אתה לוואי, אין לי כזה. שנייה, איפה זה? כן, תטיל פורבידנס. אז אני חושב שאנחנו רואים את אברוס מסתכל לכיוון הקיר, ואנחנו רואים מבט חטוף כזה של חור בקיר, ואומר לעצמו, אף אחד לא משתמש בזה, ומתפונה לעשות משהו אחר, בזמן שהמצלמה מתקרבת לכיוון החור, ואנחנו רואים את ארווין כאן מסתכל דרך החור, ובזמן שהוא חור... אני אומר, רגנר אומר כשהוא רואה שהגוף של ארווין אין לו את הראש. לא. תרצו יקץ, תתחבא שם! אני חושב שהחבר שלא חיבד את הראש. טוב. לא, זה בסדר. אני אתקוף פעם, אני כאילו שד חרב אפלה מופיעה ביד של אברוס, והוא יקה את הבחור פעמיים. פאק יו. אחד מחטיא, ותקצת כולם. רגע, רגע, רגע. מה הטווח של האור הבהיר של אבריל? כמו לפיד. 20 פיט. 20 פיט, אוף. כן, אתה בתוך האור בהיר. בסדר, אני לא תקפתי ביתרון. אז אתה רוצה לעשות את זה עוד פעם? כן. לא, זה פי 2 מלפיד, ערן. זה 40-40. כן? כן, זה מה שכתוב בפליימטונג. אוקיי. אז בוא ניקח את האפקט הזה של פליימטונג, ונגיד שהאפקט שלו זה 80 דים לייט ו-40 ברייט לייט. אחלה. עכשיו רואים גם משהו. מה, רגע, רגע. מה AC של המירור אימג' שלו? זה 10 פלוס דקסטריטי, נכון? האם 14 פוגע במירור אימג'? רגע. ולהם יש AC משלהם. אז אנחנו נגלגל על הראשון. כן. היום, מירור... זה פגע בדופליקייט? כן, שזה... כן, זה... אז אתה מוריד, נפתח להם פעם אחת, וום, אחד הדופליקייט נעלם. עכשיו התקפה שנייה של 20, האם זה פגע בדופליקייט? נזכיר לי כמה זה עובד. עכשיו, למירור, אם מירור רואים את זה קונצנטרייט, נכון? אז לא. אז גם, וום, עוד דופליקט נגמר. יפה. אין בעיה. הנה. Who's next? זק וייפר, רצית אויב קרוב, הנה. הוא עליי, יא אפס. הוא, אני חושב לתרגט את הקלריק, כי תמיד הורגים את הקלריק. תן לי קוף 8 עליו דרך אגב. קוף 8? כמה נראה? שאלה בהתחלה להרוג את הקלריק. אאו. אז 1 fire ray, 2 fire ray, אוקיי. כן. כן, אלעם, רגנר יותר משוריין משיר. אני יודע. פורג' קלריק, למה ציפית? רגע, אז מישהו פתח את הבור לטריזבן או מה אתם רוצים שיקרה? לא, הם לא רוצים. מה סופר? טריזבן, אני ביקשתי אותו לו להתחבות. אוקיי, אז הוא ילך לכאן ויתחבא מאחורי החביות. הנה תשצק לו, המרצפת שם! אפשר לברוח דרכה! זה נכון, היא באמת חפרה מנהרה. הוא מסתכל למטה, and seems to be considering his options. אוקיי. אנחנו נחיה אותך אם תמות. וזז על המיט. מה? מה זה היה? אנחנו נחיה אותך אם תמות. אה. ושיר שמה על הבחור ההוא, הקס. ובונוס אקשן. והגדרתי לזה, כן, ככה, ו... הראשון. ביאם. וואו. איזה אפקטים. שני! פצ'ו! ביאם. תוריד גם 11 רדיאנט. אני אוהב את האפקטים של אלדד בסקן. ושלישי!
פצ'אם! וגם יש אפקטים קוליים, את זה לא ידעת. מה, זה קנו בחבילה, אתה לא יודעת את זה? וזה כל אחד קול שונה, זה מדהים. ממש השקיעו כאן. והיו שחקני קול שהם יצאו. פצ'או, פצ'או. ושיר תסיים אותו. אז הנה נקודת התגלה, כי הוא התחיל את התור. כן. ושיר עושה לו שלום. היי רגע, הוא בטווח של הספירט גרדיאנס. כן, הוא בטווח של הספירט גרדיאנס. וויזדום סייב, וויזדום סייב. מי שאומר ספירט גרדיאנס? ייי! אחור. הוא מסתכל על רגנר, ואומר לו, ואומר לו... אתה בא לפה הרבה? לא, הוא לא אומר את זה. אגב, מי אמור? Did you miss me? רגע, בתור הקודם רגנר תקף עם הספיריטואל וופן בכלל? כן. ועשיתי הרבה נזק. אז קריזמה, צ'ק, עובר את ה-15 של ה-DC לספיריט גרדיאנס, and it's gone. Dispelled. קריזמה, צ'ק, 15 DC, רגע, הוא עשה דיספל? הוא עשה דיספל, הוא הטיל לחש הרד? כן, הוא עשה דיספל. הוא הטיל לחש. כן, יש לנו שניים שרוצים לעשות קאונטר ספל לזה. אוקיי. קאונטר ספל. וגם הוא קאונטר ספל, אמרנו. יש לזה איזושהי דרגה כשהוא מטיל את זה? נראה לי שלא, זה פשוט דרגה שלוש. אם הוא מטיל את... אוקיי, קודם כל... אתה רוצה... רגע. אלון, בוא נגלגל D20 לראות מי עושה ראשון. סבבה. ואז נדע מי משתבל. שיר עושה קאונטר ספל. אז הוא מסתכל על שיר. זה היה תורו. תור אבריל. שכנראה תוריד אותו. כן, שנייה, נחזור לך לתור. כן, כן. אני אחרי זה אוריד את המשאבים לקאונטר ספל. כן, הייתי צריך לעשות ככה. נכון, זה פועל יותר יפה. אני אתן לך להוריד את הקסם היפה של רגנר. אני באמת לא יודעת, אני מציע יפה. זה כבר לא יתרון. אלא אם כן את עושה... אם את עושה ריק לזה יתרון, כבר אין לך אוטומטי. צריכה לבחור. אגב, אני שמח שעשיתם לזה קאונטר ספל, אבל גם אם לא, הוא היה צריך עדיין לדרוג D20 כדי לנסות לבטל את זה. לפי מה שאירן זרק, הוא הצליח. בכל מקרה היינו מבטלים את זה, אנחנו לא לוקחים סיכון לאבד את הספיריטואל גרדיאנס שלנו. נכון, ועוד רמה 6. 5. נכון, זה 5, הספירט וופן זה 6. אצל אלה זה רק קריטים, כאילו. זה לא עשה טוב את הקריט, אבל זה פשוט מוסיף פה, זה לא... כן. מה? הוא לא חישב את הקריט כמו שצריך. זה באמת משנה? שזה... לא נראה לי שזה משנה. היא... נכון, כי היא לחצה על הנזק הרגיל, אז עשה רק את הסלאשינג. האדר פורמולה לא עושה את הנזק של הקריטי כמו שצריך. נכון, זה נכון. אבל בוא נגיד שמספיק הנזק הראשון בשביל להוריד אותו. אלא, איך פרץ לאירן המחשב? יש טוגל על הדמויות שרק ה-GM רואה שאני יכול לעשות, אל תגלגלו מעל 10 ותגלגלו הקריטים. הבנתי. יאללה. אוקיי. יאללה, אלא. אליו. ו... הוא ירגיש את החוויה הזאת גם. רגע, זה לא אמור להיות. מה לא אמור להיות? זה לא, זה אמור להיות יתרון. אם עשית רקלס, זה כל המתקפות שלך באותו תור עם רקלס. כן. לא, רק בראשונה את יכולה לבחור. אבל זה על כל המתקפות. בתחילת התור שלך, את בוחרת, am I going reckless או לא. אם כן, כל התקפות שלך עד שער התור, ביתרון. כן, זה פשוט אומר שכשיתקפו אותך גם יתקפו ביתרון, אבל זה לא ברברי. אבל כן תלחץ, אבל אל תשכח לחוץ על האדר פורמולה.
אוקיי, אז אני אקח את הנזק מהאדר פורמולה, שזה 18. אתם לא רוצים פשוט לערוך את האדר פורמולה שיציג רק את הפייר? לא, היא אמורה לעשות אלט שיפט ולחוץ, ואז הכל יהיה בסדר. לא, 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 השיפט לא פועל כי זה האדר פורמולה במקום ורסיטייל. זה פחות מכניקת איך לכתוב מחשבית, אוקיי? עזוב, אני אערוך את המתקפה. איך לכתוב מחשבית? אני עורך את המתקפה. אוקיי, למה זה לא בוורסיטייל? אני עכשיו החזרתי את זה לוורסיטייל. אוקיי, סבבה. עכשיו זה יפעל עם שיפט אלה. אוקיי. אחלה, תורמי. סיימנו? תעביר, תתחיל ראונד חדש כבר אתה. אני שואל אם סיימנו. עברוס ראשון. That's me. כן, אבל אתה צריך לזוז אם אתה רוצה להיות בחושך. כן, לא. לא, אולי תחליט. Pardon me, excuse me, I'm going over there. ואז ככה, זה נראה כאילו בחושך ה... הלהב שלו קצת גדול ומחריד וחושך יותר. וזה אלט ופאק יו. You hit. לא, רגע, הוא מגלגל, יש לו שלוש כאלה, לא? יש לו עוד אחד, לא? הוא הרסו רק שניים. אירן. מה? הרסתי שתיים. הרסו שני מירור. נכון, סליחה, שכחתי מהמירור אימג'. ננה, פוגע בו? אוקיי. פאק יו דבר ראשון, ופאק יו שני. פגע מירור אימג' בום, נעלם. עדיין יש מירורים? לא. אני רק אבטל את המירור אימג'. קאץ די אפקט. ואברוס ילך ל... רגע. לא, היא חוסמת. בסדר. נגיד כזה, אני כזה, אתה רואה את אברוס כזה תוך כדי שהוא רוקד, הוא כזה עושה לו כזה כמו ככה. מה המכות? ממש קפוארה. אתה רואה אותו באיזשהו שלב כזה זורק את החרב מיד אחת תופס באחרת, דה! זה לא פה! לא, נו, איפה זה שלי? היו לי פעם כאלה שהייתי יכול לעשות ממש טריקים האלה, אוף, אני לא רוצה אותם. עקרונית לא באמת, כי יש לי מקל גם ביד, אז הוא פשוט צריך לסדר, להעיף את זה להזיז. לא, אתה לא מבין, הוא מסובב את המקל ככה על היד בסיבובים מסביבו בזמן שהוא מקפיץ את החרב, ואיזה שדו בלייד הזה עובר דרך המקל, אבל הוא פשוט... כן. זה כזה מאיפה המכה באה, הוא כזה בא... כאילו בא חוסם, נותן מכה עם שניהם, השד כזה מצליח לעצור אחד, אבל החרב נתקעת, כאילו, ועובר, אלו כזה פאק. עבר סיים? כן, תור סוף תורי. אז מי נעית? אני אתפס לפה, הגיע לפה, תסתכל אם השד עסוק בעברוס, ואז תרביץ לו עם המקל שלו. הוא די עסוק בכולכם, אבל תרגיש חופשי. אוקיי, אני מתארגט. target aha ani tarikh lasot attack ani aset attack po talokhs bidakha lokhs ala kubia I don't use actions I do spells ma ata rotse lasot la bitsa im amakel sheli az takhat action shelkha bidakh yesh khat quarter staff ten tikhasa kubia eda samta akhbar ala la mila quarter staff kufia kubia הנה. 9, מיסס. אתה כזה... נכון, אני אתן לעצמי שדווקא הוא כזה עומד שם ככה, מוכן לחבוט מאברוס, ואז מידנט מגיע מהצד, טאק, על הרגל שלו וכזה... מה את רוצה? שמישהו ימצא למידנט פינסטיק. פינסטיק, זה הכל. עוד משהו? And if you cast spells, then cast spells. No, no. It's got a point, you know. אני מניח שזהו. Yeah. Black Viper תשלוף את ה... אתם רואים את ה... שברגע שה...
השד הזה מופיע, אז היא פשוט עוזבת את ה-hand crossbow שנופלת למטה לשנייה ואז נמשכת אחורה על איזשהו חבל נגלל ופשוט נצמדת לה לירך ואז היא שולפת את הרייפייר שלה. זה רעיון גאוני, לשים את המחזיר מפתחות אבל על הרובה קשת. והיא תעשה לו רייפייר אחד עם סניק אטאק. זה יפה. שעושה נזק מלא עכשיו, ועוד אחד מחטיא, ועוד אחד פוגע, ובדיוק מוריד אותו. למה עליתי לפה? שואל, אני מסתכלת עליה, סתם עליתי לפה? אז ככה, היא עוזבת את זה, זה ככה נופל, היא כבר לא מתעלמת את זה, שלפת את הרייפייר, ואחרי הפגיעה השלישית הם פשוט רואים את השד מתנדף, ואז היא מסתכלת על שיר. סטיל, סטיל! אוקיי, סבבה. תור, זה... בואי לכאן, מה את עומדת שם? כן, D8. ערן, להחזר את הספרד גרדיאנס, כי הבנתי שלא ביטלו אותם בסוף, אבל אני לא רואה אותם. אני החזרתי. זה נעלם, עכשיו. אני לא רואה את זה. תטיל את זה שוב בלי ספרסלוט, רק הטמפלייט. שור. אז הוא ימשיך לראות על אבריל. אחד פוגע. זה ביתרון. למה זה ביתרון? כי היא הייתה רקלס. או, נכון. אז לא, זה לא יותר טוב, אבל הבא יהיה עם יתרון כמו שצריך. תורגנר. שור, תן לי רגע, כי זה משום עשה לי לואוד מחדש לדף. אני כל כך מקווה שאף אחד מהצילים במסיבה למעלה לא נפצע בטעות עם המזלג שלו. לא, אבל הוא צריך להיות אויב, רגע, אבל יואל, הוא צריך להיות אויב של מידנייט. אבל זה מידנייט. כן, אני מתאר לעצמי ככה, אחד האסילים כזה חותך לעצמו חתיכת עוגה כזה, אאו! ואנחנו רואים את זה, חתך קטן על האצבע שלו, שמתחיל, נופל טיפת דם אחת, ואז איכסה שחור יוצא משם כזה, שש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 ש
היד, כל הסדר, ואז כולם מתים שם, אף אחד לא יודע למה. אוקיי, מתקדם עד לכאן. למה רגנר הוא פרון? אף אחד לא יודע למה רגנר הוא פרון. למה הפטיש של רגנר פרון? למה הפטיש של רגנר פרון? תגיד לי אתה, אירן, אתה שולט באפליקציה המוזרה. אתה יכול גם. אירן, ארבעתם נכנסו עכשיו בתוך תור לאזור, והם לא חטפו לפני זה נזק. רגע, מה? ארבע ויזדם סייב. ארבע ויזדם סייב. הם כולם חטפו מזה נזק קודם. לא בתור, לא בראונד הזה. ראונד קודם. ראונד הזה רק התחיל. תחזיר אותם. הראונד הזה רק התחיל, אירן, זה היה ראונד קודם. פיין. אמרת פעם בראונד, זה פעם בראונד. פיין. תן לי רגע. איפה ספיריט גרדיאנס הזה? הוא דרגה 5, נכון? נכון. אז תן לי ספיריט גרדיאנס, דרגה 5, בלי ספל סלוט. עשיתי את זה. כאן. אירן רוצה לעשות משהו. אוקיי. ואז... למה זה לא תרגט את כולם? תרגט את כולם. את שיר, את אבריל, את הפטיש, ארבעה שדים ואת רגנר. הטארגט שלו נראה העיגולים הלבנים האלה? כן, זה של ערן, של ערן התחיל את זה. אוקיי, טארגט נאטינג. וארבעתכם, תנו לי ויזדם סייב. אוקיי, אז אמרת ה-DC הוא 16. נכון. אז קינגלי נכשל, וחוטף את 19. זאת אומרת, פוף. ונמברלס נכשל והוא חוטף את ה-19 וכל השאר הצליחו אז הוא יחטוף, הוא יחטוף חצי ופוף נעלם ודרך אגב נוסיף לו אסיד וופן והוא יחטוף את גם את החצי שזה 9 הכל בסדר עד עכשיו? סבבה יאללה, יש לך עוד תור, שחר זו הייתה התזוזה של רגנר. אוקיי, אז אני אזיז את הספירט של וופן שלי לכאן
ובו איכשהו הילדים אומרים ניתן בראש, אז פרלס פרלס וופן פש, הוא ברמה 6 6 אוקיי? אני אוהב שזה עובד לך כל כך טוב, כי כל הקלריקים שלי, כל פעם שהטלתי את הלחש, הוא לא פגע בכלום. אני מזכיר לכם ששחר זה המפגש הראשון שהוא פוגע עם spiritual weapon, עד עכשיו הוא תמיד פספס. אני למען אמת, spiritual weapon דרגות גבוהות זה משהו שאני הכי, אחד הדברים שהכי אהבתי בסולסטה. כן, שמה זה... האמת שבסולסטה אני מאוד אהבתי את magic missile, יצא להשתמש בזה מלא. ערן, הורדת לו נזק? כן. אני לא יודע, בסולסטה היה לי פשוט הייתי בא, שם את הפלאדים. זה היה הבונוס אקשן. האקשן הכוונה, נו. של 20 ומשהו, 25, 26, שניהם. אני ראיתי את קור מגיע ל-28, אבל אני לא מיקדתי את כל הדיפנס אייטמס על דמות אחת. לא, אז היום הקלריק והפלאדין בנו אחד את השני. אלון! לא, אין לי בעיה שנדבר, כל עוד שחר משחק. כן, ואקשן אני פשוט אעשה טול דה דד, כי אני לא צריך כבר להשקיע עליהם יותר מדי. אתה לא רוצה להרביץ לו עם פטיש או משהו? לא. בונג. גלגלת 3D8. לא לחצת על... לא לחצת על שיפט. נו באמת. אז תעשה את זה מחדש. יפ. אז אני אעשה... רגע, אני אעשה את זה מחדש, כן. ככה זה לא אותו, זה לא נכון. זה עדיין 3D8. כן, כן, אני יודע, לחצתי על לא נכון, תרגעו. רגע. לא, לא להצביע. הוא נכשל כבר פעמיים, הוא יכול להצליח בפעמים הבאות. אני יודע, שור, אוקיי, ספירט של... אוקיי, אמרנו שיפט? שיפט וטול דה דד. שיפט, טול דה דד. אחלה. תודה. אהו. יופי, הוא כבר מת לדיקי. מעולה. That was my turn, guys. הוא מת לדיקי. נאמברלס פה, האם ההתקפה שלה עם חנית יותר טובה מהפייר ריי? הפיירי עלוב לפי מה שראינו, החנית עשתה הרבה נזק. למען האמת ההבדל לא כזה גדול, אבל החנית יותר טובה. אז האם היא מקבלת אפשר קוף 8 או לא? כן כן, הוא אמור לקבל אחד קוף 8, גלגול כבר. כן. ייי. 5! והוא ירביץ לרגנר. הוא ינסה להרביץ לרגנר. הוא ירביץ לאבריל. ספיר, פוגע עושה 4 נזק. זה לא פייר כבר, זה פירסינג. זה לא היה יתרון. זה לא היה ביתרון. רגע, תחזיר חזרה. תזרוק עוד קוף 20, יכול להיות. כן, שתעשה מחדש. אוקיי, אז ספיר. למה הוא מגגל אחד קוף 6? צריך להיות 2-handed. אוקיי, אז בוא נעשה את זה יותר קל. הוא עושה 5 פלוס 4, 9 פירסינג שיורד ל-4 על אבריל, ועוד 2 פייר. ועכשיו הוא עושה את זה שוב. גלגלת לו את ספירט גארדיאנס בהתחלה לתור, נכון? לא, כי הוא חטף שנכנסתם בו. אז 3-7 יורד ל-3 ועוד 3 פייר. כן, הבעיה עם הספיר זה שלאבריל יש רזיסטנס לפירסינג. כן, יופי, תורי? כן. היא אומרת, חבר'ה, נזכרתי שאני יכולה לעוף? עפה לו מעל הראש. נזכרתי שאני יכולה לעוף. עפה לו מעל הראש, זה מדהים. כן, כן, פשוט עפה כזה מעל היצור ועומדת בסטירת של הוויפן, מצמידה לו את השרביט לראש מלמעלה ו... You are hexed. אני חושב שהוא כבר hexed, לא? לא, הרמזה עם ה-hex מת. זה מזכיר לי את hex, you are it. איזה... מה זה בורחת? One! רגע, אני צריך לסמן אותו בתור מטרה, כי כמעט סימנתי את עצמי. רגע. סימנתי את הספיריט שלו.
אוקיי, תסמן אותו, תעשה שניהם שוב. שנייה, אתה יכול לעשות את הספירט של וויפן? כי אז אני מסמן את הספירט של וויפן. שוב. כן, אוקיי. אוקיי. אז שניהם שוב אמרנו. כן. וואן! רגע. פוף. וזה כרגיל. שלא יהיה אפשר לסמן בכלל את הספירט של וויפן. כאילו, שהם לא יוכלו. לא, הוא עדיין טוקן. הוא עדיין טוקן. ותוריד לו 11 גם רדיאנט על הדרך. אז הוא בר מינן. עכשיו מסתכלת על האחרון, אומרת לו, אתה של מידנייט. והיא... זה עשה לי 50 תנועה... רגע, מה? שעשתה לא חזור כמה פעמים. נכון, אז 15, יש לי עוד 15. והיא עזה, אני הולכת לבדוק שאין אף אחד שם המדרגות, תחזירו לי את ארווין מהחדר לוט. והיא עפה לפה. כן, לא נראה שיש עוד מישהו כרגע במדרגות, אבל אנחנו עוברים לאבריל. ביקשתי מכולם לצאת, הוא לא יוצא. He's a bit slow on the uptake. פשוט תעביר את הפורטבול הון שהוא פתוח, אבל לא זה, מתחת, ואז הוא ייכנס ותמשוך ותוציא אותו. לא. יש לך פמיליאר? יופי, תשחיל את הפורטבול הון מתחת ותקרא לפמיליאר שלך בצד השני, פתח אותו. שייכנס, סגור אותו, תחליק לי מתחת לדלת את העלים. פליימטאנג עליו פוגע, תעיף לי את הנוטיפיקיישן, פוף. אז מה שקורה כאן, דבר שאני תארי לי איך את פוגעת בו, מה את עושה לו? פלש. אז היא עושה לו כזה ככה... ואנחנו רואים את הלהבות עליו מתקלות מאוד מהר, אבל עדיין פשוט כל הבטן שלו פתוחה והוא מתחיל ככה לשפוך החוצה נוזל שחור ירקרק דוחה, והוא פשוט ככה מחזיק את הבטן שלו, נשען על החנית, הוא מסתכל עלייך, מסתכל על רגנר, זה בסדר, את העבודה שלנו עשינו, אתם כבר מאחרים, ואז הוא פשוט נמס לרצפה ומתנדף. ועכשיו השאלה שלי, אחרי זה, האם אתם מהרים למטה, מהרים למעלה, מתפצלים, לא מהרים, מה אתם רוצים לעשות? טוב, סיימנו את היום עבודה, הולכים הביתה? אוקיי, שיר סומכת על זה שאברוס יקח את ארווין, והיא עולה למעלה, וצועקת לאחור, תביאו את הסיבילר! סיבילר! אז בואו נמשיך את זה ככה. רגע, אוקיי, כולם הולכים למעלה? לא, אני לא. אוקיי, אז בוא נזכור את האנקאונטר. בשיר כזה מסתובבת לאחור. שמישהו ישלח סנדינג לסילברנד, נראה לי כל השומרים למעלה גם שדים. הספיריטואל וופן כבר לא יחזיק את הזמן הזה. הספיריטואל גארד, כן, תלוי מה תעשו. אקס זה שעה. אקס זה שעה, והרייג' ייגמר. והכנפיים זה דקה, זה ייגמר. זה תלוי כמה מהר היא תגיע למעלה, ערן, כי היא עושה ישר למעלה. כן, אין לי בעיה שתפגור את זה, אבל הרייג' ייגמר. אגנר ייתן לה כאפה. הפליים טנק עד כמה שאת רוצה. ואוקיי. היא צריכה לחטוף נזק. ספציפית נזק. אני כבר תשושה, אז אני לא רוצה לחטוף עוד. אז עכשיו, אברוס מה עושה? אוקיי, אברוס. הולך לפה, אומר לה גרנד סיבילר, בבקשה תעקוב אחרי הגמדים. אוקיי? תתאר צמוד לגמדים. אוקיי, אוקיי, והוא נשאר לפה ופשוט נעמד מאחורי אבריל. אחרייך עוד מעלתך, ומה אברוס עוד עושה? אוקיי, אברוס לוקח את הפורטבל הול, מעביר אותו מתחת, דוחף אותו מתחת לדלת. אוקיי, הפורטבל הול המקופל הוא עדיין סוג של סדין כתיפה. אז אתה עושה ככה להשחיל אותו בפנים כזה, עקוב ככה מתכווץ דרך החריץ המינימלי שיש שם. החריץ מספיק של לעבור כאוויר, לא יותר מזה. זה לא עובר שם. לא. שיר, אני לא יכול להטיל את חבר שלך. מה? לא עכשיו. מה? שיר ואבריל לעשות. שיר להשתגר לשם. רגע, מה שיר ואבריל לעשות? אבריל, אני כמה דקות כאן, אני כמה שניות פה. תתחיל לעלות למעלה ותגידי לרגנר לשלוח סנדינג לסילברנד שהכל פה מלא שדים וכולם נכנסו לתוך המבנה, יכול להיות שיש משהו רע. שיר אותה אז.
ביי. נשאיר תעשה דיימנשן דור ל... רגע, רגע, רגע. היא תעשה לשבת פה על... תעשה דיימנשן דור פה על עסקים. אוקיי. אני לא יכול להצקן. אבריל, לא לזוז. ארווין. ארווין, בוא אליי. אוקיי. Are we doing the poof again? אוקיי, יש לי רעיון שאני רוצה שתנסה. תבחר את שיר, ואז תחזיק את M, את האות M, כמו מוב, ותלחץ איפה שאתה רוצה שהיא תופיע. לא. לא עובד? כנראה שזה מוגבל, אולי אני יכול לשחרר את זה, אבל נבדוק אחר כך. פוף! והוא עולה דרך. אני אוריד את כל הלחשים האלה שהשתמשתי בהם עכשיו, וזה הרגע במעבר הקטנצ'יק. אני מנמינים. 6D6 זה 26. 2D6 לדקה, לא? זה... כן, 20. לדקה. כן. אז מי פצוע בדיוק, יואל? אבריל. אבריל 40. נכון. בשיר טיפה פצועה. נכון, בפועל ידך מדממת, אתה אומר לי, לא שמתי לב שהיא פצועה? זה שומר גרוע. חשבתי שאת לא צריכה שומרים, חוץ מזה... יואל, פשוט תרגל 26. חוץ מזה, לא חשבתי שמישהו יפצע מהשדים... אם אתם נשארים פה דקה להתרפא, פשוט תטיל 26 ונסגור עם זה. 26. טוב, אז שיר תאבד את הכנפיים שלה, סבבה. סלש, אר, רווח, 26. או פשוט תלחץ עלה בקוויק די רולר 10 פעמיים. 65, אבריל. כל מי שרוצה להתרפא, שמוזמן להתרפא, 65. אני אטיל סנדינג, ערן. עוברת דקה, בזמן הזה אתם רואים את בלק וייפה מסתכל מסביב. מה עכשיו, אנחנו ממשיכים למטה או מה? יש סיכוי טוב שכל השומרים באזור היו שדים, וזה שאמרתי לכם מקודם שהזמינו את כולם להיכנס למבנה, יכול להיות שחיסלו את כולם, אבל אני לא יודעת. אבל הציתי ברונטוריין, כוס. אם האצילים מתים, לכי תזרקי עליהם ברונטו מהשמיים. אוקיי, אחרי שכולם חיכו דקה לריפוי, מה... רגנר עושה. רגע, קודם כל, בזמן הריפוי, כי רגנר לא באמת צריך להתרפא כי הוא לא נפצע, כי זה היה קרב סופר חלש, אז... כן, נפגשת שלו סופר חלש. אתה רוצה להגיד את זה לשעם שלך, באמת? זה באמת, זה פשוט, זה היה קרב ארוך שנועד לעצור, לעכב אותנו זמן, לא קרב שאמור להיות קשה. נכון. היינו צריכים להשתמש במיקרוגללון. מיקרוגללון זה סוג חדש של מיקרוגללון. עכשיו, במיוחד אם השאלה אומר, מה שאתם צריכים לשאול את עצמכם זה מה פספסתם בזמן הקרב, ומה פספסתם בדקה שעברה מאז שהתחלתם להתרפות, ומה אתם פספסים עכשיו. כן. אוקיי, אז בכל מקרה... בדקה הזאת מה עשית? אז כן, אז אני מטיל סנדינג, אני רואה שזה לא עבר לי לפריפרד, אבל זה כן בפריפרד בדיינדי ביונד, כי שם אני מעדכן את זה, אז אני עכשיו שמתי את זה כאן, אז בואו נזרוק את זה. סנדינג. סנדינג. תגיד מה אתה אומר, אנחנו מכירים את הלחש. אוקיי. בכל מקרה אני אומר, אני עושה סנדינג לסילבר הנד, אני אומר לה, אנחנו באחוזה, השומרים הם שדים, הם מתכננים משהו, אנחנו מנסים לעצור אותם, זה היה 11, אם את יכולה להגיע, נשמח תמיד לעזרה, ועדיף מהר. אוקיי. תשלחי עזרה, תשלחי עזרה. תצעק תגבורת, תגבורת, בשתי המילים האחרונות. תגבורת, בבקשה תשלחי. אוקיי. תשלחי תגבורת. ממני רגנר. ממני רגנר. על החתום. כזה מטובס, עזרה עכשיו, שתי מילים. כן. שלוש מילים. אתה רוצה לבזבז את הלחש? היא מרפאה את כולם, היא לוקחת את המגן שלה, מנסה לשים בתוך השרוול את השריון. רגע, אני לא פותח את הבור, אם אתה רוצה לפתוח את הבור. אוקיי, אברוס. אוקיי, שיר יוצאת כאן עם ארווין בפינה, אומרת, אברוס, תפתח את הבור, אני דוחף אותו לבפנים. או לצד.
הכל התחיל להעיט לי, זה רק לי. רק לך. אם אתה בא לצד, במקום ש... שנייה, I'm reloading. הוא לא רואה, אז אני פותח את הבור. כן, אנחנו פה בפינה. על המפה אנחנו בפינה, אלון. פתח שנייה את הבור אצלי, אוקיי? שנייה אחת. ואחר כך תכניס אותו, אוקיי? שנייה. אלון, אנחנו פה בפינה, פשוט... שיר מוציאה החוצה את הדברים של מידנייט, זורקת את זה מאחוריה לכיוון מידנייט, תפסי! ואז היא רואה את המייג'ן של שיר מתחת לדברים שלה. אברוס בא, לוקח את אחד, נכנס לגם, פותח את הסכים, שופך את התוכן, וזורק, מכניס לתוך התיק. את הסכים. את הסכים. את הסכים הריקים מכניס לתוך התיק, זה הגיוני שיש לנו ערימות זהב, אנחנו פתקנים. בדיוק. אוקיי, מינה... שיר, את רוצה להוציא את, איך קוראים לו? ארווין בתוך, כן, שיהיה בתוך הבור. אוקיי, אז מינה מרימה, מינה מגיעה למרצפת ספציפית ברצפה, ופשוט מרימה אותה, וכזה, טאנה! ארווין, תברח ותקרא לתגבורת בבקשה, אתה אציל. כן, כמובן, יד. אני כבר הודעתי לסילברנד. בסדר, שהוא יביא גם את שאר המשמר. תגיד להם שהם כמעט רצחו את הגרנד סיבילר, יאמינו לך. אל תשכח לומר להם. תזכור. אוקיי. אפשר גם לשלוח את הגרנד סיבילר. הוא צריך לראות שזה באמת האחוזה. נקודה שהוא יצא מול האחוזה. הסמטה מסתכלת על האחוזה. את מניחה שהוא בניגוד, שהוא כמוני, את מניחה שהוא יודע איך האזור פה בנוי ולקרוא מפות? שהגרנד סיבילר לא יודע לקרוא מפה? טוב, אנחנו מבזבזים זמן, יש משהו דחוף שקורה ואנחנו צריכים להגיע עכשיו לאחוזה. אוקיי, בוא נעלה. טוב, אז יאללה, אז שמידנייט תסיים לרפא אותה ונעלה. טוב, יאללה. מידנייט, את מקבלת את התמות שלך, אני שפכתי את הזהב והכנסתי את הסכים לתיק. אוקיי. אין שם סכים, יש שם פשוט ערימות זהב. ערן, אתה יכול לבטל את האורה של הספיריטואל וופן? אתה יכול גם. אתה רוצה שאני אבדוק קודם כל אם יש מישהו חי בחוץ שאנחנו אמורים לשמור עליו לפני שאתה מבטל? יופי. אז שיר, שנייה, אני אצטרך לעשות את זה בככה. פלופ! איפה שיר? למה שיר פה? מה עשית? אני הלכתי, לחצתי על המדרגות. אתה בטוח? כן. וזה, ראית לאיפה זה העיף אותי. איפה אתה עכשיו? אוקיי. לא, עכשיו זה שם אותי במקום הנכון, וחשוך פה. נכון, כי אני צריך להעביר את הכל לחושך, אז שנייה. תעצרו רגע. אני מחכה שהגמדים יעקפו ואני אלך אחריהם. שור, רק שיר צריכה לאשר לי שאני לא ארוג אנשים חפים מפשע בדרכי. כן. טוב, תגיד מתי אפשר להמשיך, ערן. שנייה. אוקיי, הם לא פה. הם לא פה. עורך את כל המפה, זה קשה. זה לא נורא קשה, אבל תן לי רגע. לא, לא, זה קשה לנו לחכות. זה לא בחרתי. אני פשוט צריך להזיז כמה חבר'ה במקום אחר. מה, זה לא כאילו שמת שם איזה 100 NPCs שאתה צריך עכשיו להזיז, נו, באמת. לא, בכלל לא. זהו, נראה לי מכמה שהזזתי דברים עכשיו, היה איזשהו בג מסוים עם טוקן או טוקנים מסוימים, שעשו קולות מוזרים. טוקנים שעשו קולות מוזרים. כן. כן, אוקיי. אברוס ושיר יוצאים חזרה לקומת קרקע, והיא נראית ריקה. אני רוצה גם את החברה האלו, לא כאן. אני אשים אותם כאן. אברוס, חכה רגע. יכול להיות שיש פה דברים בלתי נראים. משיר מזמנת, מעלימה את מלודי ומזמנת אותה אליה כדי, ואומרת לה, תגידי לי אם את רואה, תסמני לי אם יש פה מישהו שאני לא רואה. אז אתה עושה פוף למלודי אליך. כן. Tell me when someone you don't see is here.
יהיה. פגעים פוז, אז אני לא יכול לעשות כלום. כן. נחכה. אז מה שלומכם היום, חברים? בסדר גמור, זה תמיד טוב להתחיל איתם להרוג כמה שדים. זה יכול להיות נחמד אם לא היו שדים בדרך. כבר שעת ערב, אבל בסדר? הנה מלודי. אוף! אז אני חושב שהיא די עומדת לך על הכתף, וככה, אני חושב את הטיק, איזשהו קליק, טון גבוה, שקצת מהדהד פה בחדר, והיא פשוט מהנהנת לשלילה. אוקיי. רגנר, בטוח החדר הראשון. אוקיי, בואו נתקדם. ויאללה, מתקדמים. אנחנו עדיין בפוז, אז... מצאתי את הבעיה. למה אני לא יכול לשלוט בשיר פתאום? תכנס על משהו אחר, או תכנס על כלי אחר, זה לפעמים... נלחץ על F5. למה יש כאן קומנר? שנייה, איפה יש קומנר? תעשה לו פינג. הם לא אמורים להיות שם. אנחנו לא ראינו אותם, שחר. מי זה? זה הקומנר שהוא בעצם המרגל. איפה אתה רואה קומנר? יש פה לוחם. כן, אני מסמן. אנחנו לא רואים קומנר. איפה אתה רואה? איפה אתה עומד בכלל? לא, זה לא קומנר. איפה אתה נמצא? כן, אתה בכלל לא שם. הוא פתח את הדלת לזה משום מה. איך הצלחת לעשות את זה? זה עבור להיות נעול. אני יכול... הדלתות נפתחות בפניי. אתה לא בסדר אתה. כן, אז אני פשוט עולה למעלה. למרות שכן יש פה לוחמים. אגב, הספירט של הוויפן שלי נראה לי שהוא מפגר מאחור. הוא אמור להיות לא קיים. למה? הוא מחזיק 10 דקות. הספירט גרדיאנס. גרדיאן. גרדיאן. בסדר, נתעלה ממנו לרגע ותזכיר לי אם הוא עדיין רלוונטי. אוקיי. אז אתה פשוט עושה כן, ככה. אז אתה מופיע שם. אוקיי. שיר טובה לי את הדרך ואת הטרי אם אני צריך לעצור לפני הזמן. שנייה. אוקיי. אבריל. שבדיוק היא ראתה מישהו. אבריל עושה משהו? שנייה, תראי את עצמך. שנייה, נעשה זום אאוט שתראי את עצמך. לא יכולה לזוז, זה בפוז. דרגות זה מה שנמצא לשם? הפנייה הראשונה למטה זה פה, זה מדריג. אז את רוצה לעלות למעלה. יופ. אז אבריל תעלה למעלה. טריסבן יבוא מאחוריה. ו... אירווין, שלחנו דרך המנהרה לקרוא לתגבורת. אוקיי, אז נעלים אותו לרגע. ואני חושב ש... ברגע שאנחנו רואים את אבריל עולם מדרגות ככה עוברת על פני המצלמה, אנחנו רואים את בלק וייפר עומדת עדיין בתוך המרתף, ככה מסתכלת לכיוון המקום שמנה, דרך שמנה הגעתם. Not sure this is the right way, but okay. ערן? וכולם נראה. ערן, אני מזכיר לך שסנדינג יכולים גם להשיב לי עד 25 מילים. נכון, שכחתי זה. אני חושב שאתה מקבל תשובה של... מובן, בטיפול. אוקיי. היא לא בזבזה את כל ה... היא אמרה רק שתי מילים. זה מאוד... Where is the pleasantry? איפה הגריטינג? איפה החתימה? מה זה ההודעה הזו? זה בזבוז של מילים ארקניות. תרשום לך להעיר לה על זה כשתיפג... שלח לה סנדינג, איפה הברכה בתשובה, איפה על החתום ליידי סילברהנד? מי לימד אותך נימוסים? כשאתם יוצאים למדרגות, אז טריסמן ככה מסתכל מסביב, אתם רואים אותו, הוא לוקח כמה שניות לוודא שזה באמת המקום נכון, והוא פשוט אומר לכם, אוקיי, יש לכם את המילה שלי, מה שצריך. עכשיו אנחנו רק צריכים להוציא אותך מפה. אני יכולה לטפל, שיר אומרת, אני יכולה לטפל בזה, אבל... וכן, שיר רואה ליד הדלת, עומד אחד השומרים, והוא מסתכל עליה, אתה רואה שהוא קצת חושש, כאילו, תראה כאילו לא מבין משהו, ואז הוא אומר, כל האורחים למעלה, פספסתם את ארוחת הערב, אני חושב. אה,
איזה בסה. הם בקומה השנייה או השלישית? השנייה, השלישית סגורה פרטית למשפחה. אוקיי, הבנתי, תודה, אני עולה למעלה. רצים. כולם עולים למעלה? כן. שיר אומרת, אני עולה למעלה, ואומרת, טריסבן, אני מזמן, אני משגרת אותך החוצה? זאת שאלה? לא, טריסבן, אני משגרת אותך החוצה, אני משגרת אותה פשוט לרחוב, אומרת לו. נקרא לתגבורת, יכול להיות שכולם פה מתים. אז הוא ככה מסתכל על זה כאן, ואומר... היא הולכת לאחור, לאחור, לא לאיפה שרואה אותו השני. ואומר, אני פשוט אצא החוצה דרך הדלת, כמו שמצביע על הדלת. עושה זאת בכתף, אבל יש ארוחה. וצועקת בקול, יש ארוחה. והיא מסמנת לו לכתף, יש ארוחה. אז אולי כדאי שנתאם קודם. יופי, בוא למדרגות, עולים למעלה. ואיפה שהיא רואה שלא רואים אותה, היא משגרת אותו החוצה. הוא ימות לנו בשתי כאפות, כאילו, למה אתה גורע אותו איתה? היא משגרת, היא רוצה שהשומרים לא יראו אותה, משגרת אותו לרחוב, יואל. שהוא יוכל לרוץ לקרוא למשמר שלו, יש את הבילה שלו. מה? כדי שהוא יוכל לראות בעיניים שלו שזו האחוזה. זה חלק מההגדרות של הקווסט, הוא צריך להבין איפה הוא נמצא. לא, הוא כרגע אמר שהוא מאשר לך את מה שאמרתם. אז אתם עולים למעלה מדרגות, אתם... אז ערן, ברגע, במדרגות, כשלא רואים אותו, כשהיא לא רואה שומרים, היא משגרת אותו לרחוב. איתו, ואיתה. אוקיי, אז... ואחרי זה היא תחזור, וישאר לי סורסרי פוינט יחיד לעשות איתו דברים מכל הלחשים שלי. בסדר, אז נגיד שהוא כבר לא פה. כן. נשים אותו במקום שאני אמצא אותו אחר כך. רגע, יש לי פה כמה שעומדים אחד על השני, וזה לא בסדר. זה תלוי במה הם עסוקים, אבל כן. אני מיד אגיד לכם במה הם עסוקים. הם רוקדים, שרים, מה אתה חושב? לא, הם לא. אז אתם נכנסים לקומה השנייה, ואתם רואים הרבה אצילים על הרצפה, כולם נראים מעולפים. או ישנים או באיזושהי קומה, ואני חושב שמאיפה ששיר מסתכלת יכולה גם לראות בתוך החדר אוכל גם כל מי השולחן ערוך בצורה אחרת, אבל די כל מה שהיה שם נאכל באיזושהי צורה, וכל מי שאתם רואים פה שומרים, משתתפי מסיבה, כולם על הרצפה, out of it. גם ארבעת, גם שלושת הדופלגנגרים? כן. קודם כל, כשרגנר נכנס לחדר, הוא מכבה את ה-Spiritual Guardians. אני מכבה את זה קודם. כן, ברור, לפני שהוא נכנס, ודבר שני, הם נראים מעולפים, אבל חיים. יד על הצוואר, יש דופק. אתה יודע מה? בואו נעשה זה בפעם הבאה. לפחות אנחנו הצלחנו לעשות את ההגדרה הרשמית של הקווסט, עכשיו אנחנו נכנסים לבונוס אובג'קטיב. זה סיידקווסט. זה סיידקווסט. יש לנו עוד שד למטה שאנחנו צריכים לטפל בו. מוגרים מתחת ל-50% אם אני עושה זה, זה הורג את כל מי שנמצא שם בבקרה. אם אידה התמגדירה את האצילים השומרים והדופלגנגרים שמשרתים בתור מלצרים איך קוראים לו של הזה, כן, אם הם לא אויבים שלה, אז לא. I don't know. תלוי אם הם אויבים של מידנייט או לא, זו השאלה הרצינית. האם בשביל מידנייט אצילים, אציל רנדומלי הוא אויב? אני אשאל אותך את השאלה הבאה, זה קל לענות. האם הם מקדמים את המטרות של מידנייט? מה, המטרות של מידנייט? הם יכולים לשמש בתור כלי לקידום המטרות של מידנייט. יש להם משאבים. אני לא חושב, אני חושב קצת בניצב למטרות של מידנייט. הם יכולים לשמש בתור כלי. השאלה היא האם הם שימושיים למידנייט או לא. הם יכולים להיות, יש להם פוטנציאל. אוקיי, אז זהו להיום. I hope that was fun. זה, ומכיוון אם זה לא ברור, that was not the main event.
אני רוצה לומר לכם תודה לכולם בתור שיר כואב שירותי הובלות. תודה שהשתבשתם בשיר כואב שירותי הובלות. בזבזתם לי פי שתיים מגרמת הלחשים האפשרית של שיר אחרי המראה של סורסרי פוינט. כמה ספל זה סלוט נשאר לך? לחשים רמה 4. יש לי סורסרי פוינט אחד. הספל סלוט פה, לא, הספל פה זו כתבנו הרבה בגלל, קיימים רק בגלל בג במערכת. יש לה סורסרי פוינט יחיד ערן. אוקיי, אבל כמה ספל פוינטס? אפס. אז למה כתוב 99? לא כתוב 99, 99 זה הספל סלוט בגלל הבג שיש במערכת. אוקיי. אז יאל, אפס. אפס ואחד. וואו. יכול לעשות אחד מהקאנטריפים של הסאטל. זה כל מה שיכולה לעשות. וואו. אוקיי. סאטל כבר זה 6 יריות, זה 3 יריות בתור. סאטל, לא קוויקן, סאטל. אז המפגש הבא הולך להיות מעניין, זה מה שאני חושב. זה בסדר, זה העניין. הסורסר הוא יכול להמיר את כל הלחשים, אז היה אפשר לשגר את כולם למקומות הנכונים. זהו, אני מאוד אוהב לדבר על קצת מאחורי הקלעים, במיוחד כשעכשיו כולם פה מנחים פוטנציאלים. אז מנחים פוטנציה. אז כמו שאמרתי, אני חושב שבוע שעבר, שאני מבדיל בין, אני מבדיל בין קרבות של This is supposed to be you being awesome. יש קרבות שהם נועדו לעכב אתכם, יש קרבות שהם הקרבות בוס המאתגרים, ויש קרבות שהם לא הנקודה. נחשו איזה זה היה. זה קרב שמעכב. כן. למרות שהוא לא באמת, כמה סיבובים הלכנו על זה. זה היה... מבחינת זמן, מבחינת זמן הוא לא עכב אתכם הרבה, הוא עכב אתכם מספיק, והוא שם לכם משאבים. כן. השתמשת בלחש רמה 6 ו-5 אחר, זה שאב משאבים. יפ, בהחלט, אבל זה היה כדי לפתור את הקרב הזה מהר. לי לא הקרב שאב משאבים. המאץ 2 ו-1. 4, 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 כבר אין לו כוח לספור 4 ו-1. האחד עדיין קיים דרך אגב, אקס עדיין בריכוז, זה שעה. 5-2-2-2. וזה כן לקח לי את רדיאנט סול. אם נתעוררים על קסמים שנשאר, נשאר לי 2 קסמים רמה 1 וקסם רמה 6. ושתי קסמים רמה 4. אני רואה 3 רבה 1 נשאר לך. אז... צריך 2, כי טלת את מגניפה גרבתי פעמיים. לי יש. 2-2-2-2-1. כאילו מה שנשאר? מה שנשאר. מה נשאר לאבריל? כמה קסמים נשאר לאבריל? שלושה רייג', זה אחלה קסם רייג'. שלושה רייג', כמה פליימטאונג שהיא רוצה. אני... קומיון וויד נייצ'ר את וויל. אני אסביר את זה בצורה פשוטה. עשינו אדפטציה ללחש מגרסה 3.5, הלחש רייג' בשביל הברברי בגרסה 5, ונשאר לה 3 הטלות שלו. כן, אוקיי. ניסיתי לעשות אדפטציה ללחש הזה, ורן לא הסכים. הגיוני שהוא לא הסכים, זה לא הגרסה המתאימה לזה. אני גם, אוקיי, אני די פוסל על הסף כל מה שהוא שלוקח another character's thing. If rage is the barbarian's thing, אני לא נותן לך לשכפל לזה. לא, הנקודה היא שהדרואיד יכול לתת רייג' לברברי. העניין הוא, היית צריך להגדיר את זה בתור משהו, חייב לתקוף כל תור, מוסיף פלוס 2 דקסטריטי, פלוס 2 סטרנק, או משהו בסגנון, ולקרוא לזה באטל בודי, ולהגדיר לו, חייב לתקוף כל תור. אם אתה רוצה באמת להגדיר את זה מחדש בתור איזה סוג של טקס אפל של בלאד פרנזי שעובד כמו הגרזן המקולל, אפשר לדבר על זה. אבל בשביל זה יש לך enemies abound. אז... לא, זה שונה. אחד אתה רוצה להטיל על אויבים, אחד אתה רוצה להטיל על חברים, אירן. אני לא מבדיל. טוב. זה בסדר, גם מידנייט לא. אז לילה טוב. לילה טוב. ביי ביי.